טוב, קוראים לי אסף סלע, נולדתי ב-1952 בקיבוץ כברי, להורים, אבא שלי הכינוי שלו זה רעננה, אליהו סלע. למה הכינוי שלו היה רעננה? אני תמיד שאלתי. כי בפלמ"ח היו כמה אליהו, אחד קראו לו ירקונה, אחד קראו לו רעננה ואחד קראו לו סתם אליהו. וגם על המצבה שלו כתוב רעננה, מי שרוצה לקרוא על רעננה, ספרי ההיסטוריה מלאים במלחמת העצמאות. אמא שלי, נעמי גרבר, נולדה בנהלל. הצ'יזבט אומר שהיא הילדה הראשונה שנולדה בנהלל, אם זה בדיוק נכון או לא, אני לא בדיוק יודע, אבל היא ילידת 22, נהלל הוקמה ב-21. אחיה, יוסלה גרבר רגב, זה ההוא שנשאר בחיים, אנחנו שנינו מאותו הכפר, יוסלה וזבלה, ובמושב המשק נשאר אצל הבנים, והבנות אין להם איפה להישאר. והבית הראשון בצד ימין. כן. אז היא הולכת, הייתה נהגת ב-ATS, ובסוף מלחמת העצמאות היא מגיעה לכברי. הם עצמם איפה באו? הם נולדו? הם שניהם נולדו בארץ. אבא שלי, משפחה שהגיעה מפולין, הוא הילד היחידי מתוך 5 אחים שנולד בארץ. שאר האחים נולדו עוד בפולין. ואימא שלי, הילדה הגדולה, עם 2 ילדים. זה הסיפור, סיפור נהלל וסיפור כברי. אני גדל בקיבוץ כברי, כמו ילד. אם גם היית נוסע בחופשים לנהלל, או שהיה קשר עם היינו נוסעים הרבה לנהלל. היינו נוסעים הרבה לנהלל. מה זה? גרבר הזה. גרבר הזה, כן. היינו נוסעים הרבה לנהלל. גדלנו בקיבוץ כברי, ילדים של הקיבוץ, ילדות בלינה המשותפת. המחזור שלי, מחזור ילידי 52, הוא אולי אחד המחזורים הכי גדולים בכברי. היינו 22 ילדים בכיתה. מחזור בהחלט גדול. כברי כמובן קיבוץ של יוצאי בית הערבה. אבא שלי היה מ"מ בבית הערבה, משם הוא הגיע, הכיר את החברים, לכן עם גירושו מצה"ל ב-49, למה הוא בוא? רעננה בסוף מלחמת העצמאות עשה כקצין המבצעים של הגדוד הרביעי, וכשיוסף לטה בנקי נהיה מפקד חטיבת הראל, הוא נהיה קצין המבצעים של חטיבת הראל. בסוף המלחמה יוסף מודיע, כמו שאר המח"טים, כמו מולה וכמו סרגי, נחום שריג מבית השיטה, שהוא חוזר לקיבוץ. הבינו כולם שאין להם מקום בצה"ל, ורעננה מתמנה כממלא מקום מפקד חטיבת הראל. הוא צועד כמו כל הפלמ"ח במצעד ב-49, מתייצב למשפט אצל דורי, ובגדול עונה לו בצורה די חוצפנית. הכרתי את הפקודה, היא לא נראתה לי הגיונית, לא התכוונתי למלא אותה מלכתחילה. איזה פקודה? שקצינים בקבע לא צועדים במצעד. אוקיי. ודורי, יש פרוטוקול של המשפט, מי שמתעניין יכול לראות. דורי אומר לו, צר לי לשמוע את תשובתך, אני נאלץ לנזוף בך ואפנה לשר הביטחון שישלול את דרגותיך. הוא באמת לא עושה מילואים עד אחרי 56. הוא היה מתוסכל לזה? לא נראה לי. לפחות הוא לא אומר ככה. אבא שלי היה עם הפנים קדימה כל החיים, הוא לא הסתכל אחורה, לא מה היה ומה לא היה. הוא היה אופטימי לחלוטין, וקיבוצניק כל חייו, שמח בחלקו, נפטר לפני 4 שנים בקיבוץ כברי. זהו, ילדות רגילה של ילדים בקיבוץ, לומדים, עובדים, לינה משותפת, כל מה שקשור בחיים של הקיבוץ. בסוף י"ב אנחנו מתגייסים לצה"ל, השנה 1970. שאתה אומר, אנחנו... זה בני המחזור. יש איזה כן. בני המחזור שאתה רוצה לציין במיוחד? לא,
היו לך חברים מיוחדים, כאילו... בני כיתה, זה לא... הייתה איזו חברות מיוחדת, איזשהו משהו ש... לא משהו שצריך לספר עליו. אנחנו מתגייסים, אני עושה מבדקים לסיירת מטכ"ל, עובר, אבל אז אני מקבל... איך ידעת שיש סיירת מטכ"ל? בקיבוץ כברי ידעו, כאילו, היה שם דני ברונר, ולפניו, כאילו, חבר מביא חבר, זה תמיד נכון. ואז מודיעים לי שהמחזור של נובמבר מלא, ואני צריך לדחות את הגיוס לפברואר. כיוון שבמלחמת העצמאות לא נולדתי, בקדש הייתי בן 4, בששת הימים היינו נערים צעירים, בכיתה ח' אני חושב, ואפילו את מלחמת ההתשה הפסדנו, כי היא הסתיימה הפסדנו, היא הסתיימה באוגוסט 70, ואנחנו התגייסנו בנובמבר, ואני מתגייס לשריון. בגלל שהיה לך דחוף שפחדת שתפסיד? בגלל שאמרתי, אני לא אדחה את הגיוס, ואני אפסיד, ואם תהיה מלחמה, אני אפסיד גם את המלחמה הבאה. אז בהמשך נראה שקיבלנו מלחמה עם ריבית והפרשי הצמדה. אז שהתגייסת אבל לשריון היה לך כאילו... אני מתגייס לחיל השריון, אני קראתי את חשופים בצריח, אני יודע מי זה שבתאי טבת, אני יודע מי זה אביגדור קהלני, אני יודע מי זה מוטקה בן פורת, איש קיבוץ כברי, אבל גם מחזורים לפנינו, עמוס אשת וירון חמל, היו לא מעט שריונאים בכברי, וזה ברור שאם אתה מתגייס, גם אחרי מלחמת ששת הימים, ברור שהשריון הוא הכוח המרכזי ביבשה, ואני מתגייס לחיל השריון. זאת אומרת, ברצון, כאילו... כן, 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 כן. לא הכריחו. כן, כן, כן. ברצון, בשמחה. אני עושה מסלול, מה שנקרא מסלול ישיר. עושה טירונות ברפיח, מקצועות בג'וליס, צמ"פ בשבטה, בגדוד 77 נדמה לי. זה הצמ"פ. על טנק קנטוריון. את המקצועות בתור תותחן אני עושה עדיין על השוט א', הנהגים כבר עשו על ה... שוט א' זה טנק, זה צנטוריון עם מנוע בנזין. מטאור? מטאור. את הצמ"פ אנחנו, נדמה לי שאנחנו הצמ"פ הראשון שעשה צמ"פ על שוט קל. מי היה מ"פ? רביבי. הייתי תותחן מ"פ בפלוגת ט' בגדוד 77, אולי אני לא זוכר. אנחנו מתחילים את הצמ"פ בשבטה, ואנחנו עוברים, בצמ"פ שלנו עוברים לסיני, ברגפגפה, אני לא יודע איפה בדיוק, לא זוכר. אנחנו מסיימים, הולכים לקמת. במהלך הצמ"פ, אתה מתוודע, יש חברים, מתחיל להתגבש איזושהי קבוצה, או שאתה קיבוץ? לא זוכר בדיוק, אבל הנהג טנק בצוות איתי בצמ"פ זה יובל נריה, גיבור ישראל, זה הנהג טנק, אני התותחן. אני זוכר שהיינו אנשי מקצוע מאוד מסודרים, ואז בתרגיל הפלוגתי פעם ראשונה עולה המ"פ על הטנק, הוא אומר, תותחן תירה, אני אומר לו, לאן לראות? הוא אומר לי, תירה, תמצא מטרה, תירה. אני מסתכל, רואה מטרה, אני אומר לו, כמה לשים? מה הטווח? נכון, בשוט לא מודדים, בשוט שמים ביד את הטווח. הוא אומר לי, שים איזה 1200, תכניס חלול ותירה איזה. גומרים את הצמ"פ, הולכים לקמת, מהקמת אנחנו... הקמת היה בג'וליס, ואחרי זה השדה היה בשבטה. גומרים את הצמ"פ, הולכים לבד אחד, בזימון ישיר, ומבד אחד לקקש. קקש, שוב פעם,
תיאורטי נמצאים בג'וליס, והמעשי ב... מי החבר'ה שנמצאים איתך? החבר'ה שנמצאים איתי בשלב הזה של לקראת הקצינים, לקראת הקצונה. בקק"ש, שוב פעם יובל נריה, יאיר טל, עמי פרגו, אמנון גדעון, יש, דווקא היה לנו, עשינו מחזור, זה אנחנו המחזור, נדמה לי שאנחנו המחזור האחרון של אורי אור, כמג"ד קק"ש. המ"פ היה, התחיל ליאור בן חור, והחליף אותו, אם אני לא טועה, דודו בלט. כאילו זה היה קורס מסודר, הרגשתם שאתם מתמקצעים? זה היה קורס מאוד מסודר, מאוד מקצועני, הגענו לרמות של היכרות עם כמה ברגים יש בקיטמפלט שסוגר את המנוע ואיך הממסרת עובדת והשמש והכוכבים ואיזה שמן, רמת מקצועיות. שהובילו אותה בעצם המדריכים, הגרעינים. שהובילו אותה המדריכים, אבי רוניס, דורון הוק, שניהם נהרגו במלחמת יום כיפור. ואנחנו בסוף הקק"ש אני משובץ. אני גם רציתי, אבל אני מניח שבגלל שאני צפוני, שובצתי לחטיבה 188. לגבי עוד שאלה אחת, כשאתה מסיים את הקורס, אתה מרגיש, אני קצין. ללא שום ספק. אני מרגיש שאני קצין, שאני מקצוען, שאני יודע לפקד על מחלקה, לא היו לי שום דילמות. אני לאורך שנים הייתי הולך ואומר לחברות שלי, תראי, הולך קצין ושני סמלים. שני הסמלים עם הכתפיים קדימה, והקצין עם כתפיים אחורה. היה מכובד מאוד באותם ימים להיות קצין, זה היה כבוד גדול, זה נחשב. איך רעננה ראה את הדבר? הייתם מדברים על זה? היית בבית? לא זוכר שהוא התערב, לא זוכר שהוא שאל. אני יכול להגיד לך רק בין קמת לבד אחד, יצאנו הביתה ביום שישי, והחלפנו, לא היו צ'ימידנים כאלה גדולים, היה תדל קטן, שם לקחת את כל הכביסה של השבועיים. יצאתי הביתה בתחנת הרכבת בתל אביב, ירדנו מהאוטובוס, אני בלי קומתה על הראש, משפט מהיר, שלחו אותי בחזרה לריתוק בג'וליס. חוזר, לישון בג'וליס, אין טלפונים, לא מודיעים להורים. בערב מתקשר עמי פרגו, מחפש את אמא שלי בטלפון, או מישהו, אותי, או מישהו ממשפחת סלע. אמא שלי עונה לטלפון, בחדר אוכל, אין טלפון בבית. הוא אומר לה, תשמעי, אנחנו החלפנו, אסף ואני החלפנו את התרמילים. בטעות, אז שהוא יכבס את הבגדים שלי, ואני אכבס את הבגדים שלו, וביום ראשון שנתייצב בחזרה, נבוא עם בגדים נקיים. אמא שלי חוטפת חררה, איפה אסף? איפה הילד? ואז היא מתחילה, רעננה תמצא את הילד, רעננה תמצא את הילד. הוא עושה טלפונים לכל בתי החולים בארץ, הוא לא מוצא את הילד, ואז היא אומרת לו, תפנה לחברים שלך. לדדו, דדו היה רמטכ"ל, דדו היה, כשאבא שלי היה מפקד חטיבת הראל או קצין האג"ם, דדו היה מ"פ ואחר כך מג"ד הגדוד הרביעי. טוב, הוא מרים טלפון לדדו, ואני זוכר שבשתיים בלילה באים דופקים על האוהל בג'וליס, ונמצאה האבדה. אז זה בין קמת לקק"ש. אני מגיע לחטיבה 188, הגיע איתי אמנון גדעון, ואני לא זוכר מי עוד. אני מגיע לרעיון ב-12 בלילה,
למה ב-12 בלילה תהרוג אותי, אני לא מבין, אבל כל הרעיונות אצל המג"ד היו ב-12 בלילה. המג"ד יוסי בן חנן, דמות ידועה ומוכרת, הוא משוחח איתי והוא אומר לי, אתה, כפי הנראה, תהיה קצין הרכב של הגדוד, עד הבוקר אני אחליט מה לעשות איתך. אני, כמובן, באותו לילה לא ישנתי. בבוקר מודיעים לי שאני מ"מ בפלוגה א', המ"פ זה אהוד דפנה. אודי חמודי נהרג גם הוא במלחמת יום כיפור. למה אודי חמודי? הוא אודי חמודי? אהוד דפנה זה אודי חמודי ממעוז חיים, שעליו נכתב השיר, אודי חמודי הוא בן אביטל, שאלה ראשונה את אביו הוא שאל. זה המ"פ. איש די מבוגר, הוא היה משוחרר והוא חזר לקבע אחרי מלחמת ששת הימים. אני עולה לאזור מוצב 110, לחניון הטנקים של 110. יש שם 3 טנקים. רגע, הגדוד איפה היה? מאיפה? הגדוד יושב בעלקה. חטיבה 188 באותם שנים, 2 גדודים סדירים, גדוד 74 וגדוד 53, בכל גדוד 3 פלוגות. והם מחליפים בקו כל 3 חודשים. 3 חודשים גדוד אחד יושב בקו, והוא פרוס מ-104 בצפון ועד 117 בדרום, במחלקות לפי 3 פלוגות, במחלקות. פלוגה א', כשאני מגיע, היא יושבת בגזרה המרכזית, מפקדת הפלוגה בקונטרה, ואני עולה לאזור מוצב 110, לרכס חזקה. באותם שנים בונים את ציר המערכת, והטנקים, טנק אחד נשאר בחניון לטיפולים, ו2 טנקים יוצאים עם שחר להבטיח את העבודות על המערכת. אתה מגיע מ"מ טרי לאודי חמודי, ומה, כאילו, מכניסים אותך לתפקיד, יש איזשהו תהליך? אין שום תהליך. אני מחליף מ"מ. מי? ברח לי השם שלו, מקיבוץ אלרום, בחור מבוגר, הוא היה בן 24 או 5, גם חזר לקבע, כאילו זקן. ואני מחליף אותו. מי מ"מים איתך בפלוגה? בפלוגה מ"מים אמנון גדעון ונדמה לי שרמי יופי. או שאני החלפתי את רמי יופי. בכל אופן, אמנון גדעון, אני והמ"מ השלישי, נדמה לי שרמי יופי. אני החלפתי את רמי יופי, כי הוא הלך להיות, הוא חזר, הוא כבר היה קצין בשריון, והוא חזר לקורס טייס. בסופו של דבר הוא היה טייס מסוקים הרבה שנים. אין לי שום תהליך של איזושהי כניסה לתפקיד. אני עולה ואני... חיילים, פלוגה מבצעית רגילה, אתה כל יום עושה איתם היכרות גזרה, כל יום. כן, מה השגרה? אז השגרה היא אתה קם בבוקר, עושה טיפול לפני תנועה, יוצא עם 2 הטנקים, נכנס לעמדות, עושה כוננות עם שחר. בהמשך טנק אחד בעמדה וטנק אחד במטז במטז טוטו, על דגמים מגומי. וכל יום עושים עם המחלקה היכרות גזרה, מתל חרה ועד תל שער והחרמון ואום בוטנה. לא הכרתי את הגזרה הזאת קודם, אבל לא היה בית שלא ידעתי איך קוראים לו ובאיזה טווח הוא ובאיזה... מסיימים את הקו, בקו הזה... רגע, כמה זמן הייתם זה מסיום קק"ש עד 3 חודשים? כן, סדר גודל, נדמה לי שהייתי
בקו הזה סדר גודל של חודשיים. בסוף הקו אנחנו יורדים. אגב, מי המח"ט, המג"ד? המח"ט פדלה. פדלה סיפור קשוח. פדלה היה מקצוען אמיתי, הוא לא ויתר לנו על כלום. כמ"מ, אתה זוכר את המח"ט? כמ"מ, יום אחד אני יוצא בבוקר, והנהג של הטנק שלי, כפי הנראה, כיוון שישנו בתאים, אז הוא אפילו לא התעורר כשהוא נהג, ונוהג עם הרגליים, שם את הרגליים על הכידון. בשוט היה כידון, לא היה הגה, ואנחנו נוסעים לכיוון המוצב, ועושים פריסה פנימית. לא פריסה שלמה, אבל פריסה פנימית. ואני מביא את הטנק השני שנשאר בחניון, ואני מתחיל לחפש דרך לחלץ. אני מקבל בקשר מיוסי בן חנן, 2 כאן 10, אני בדרך אליך עם 20. עכשיו, בדרך אליך עם 20 זה לחץ, ואני עם טנק מ"מ, עם הזחל פרוס, אבל אני מביא עוד טנק, מושך את הטנק עם 2 כבלים, מרים אותו על זחל אחד, נותן היגוי, הזחל קופץ פנימה, ואז המח"ט מתקשר אליי בקשר, אומר לי 2 כאן 20, עבודה יפה מאוד ונוסע, הוא אפילו לא הגיע, כאילו הוא הבין. לעומת זה, יום אחד, כמה שבועות אחרי שהגעתי, היה צריך להיות ביקורת מח"ט בחניון. עכשיו, זה לא היה כלום, היו 3 טנקים, היו להם, ישנו עם אוהלים שמתחו אותם מהפלטת בזוקה הצידה, כאילו זה אוהל, זה לא היה כלום. היה מחסן קטן של האיש טכני שהיה, שעשה את... ואכלנו, לא זוכר, אולי מנות קרב, אולי בישלנו באיזשהו מקום, לא... ואז אנחנו מסדרים ושמים אבנים, ועושים, אתה יודע, שמים אבנים מתחת מסביב לשבילים ולזה, ומסיידים את האבנים. ובא פדלה ואומר, מה אתם לא נורמליים? מה אתם מסיידים פה אבנים? יבואו מטוסים סורים, יראו את האבנים, וידעו שזה הנון צדיק. עוד באותו לילה טבלנו את כל האבנים בדליים עם בוץ. וזה. זהו, אנחנו יורדים מהקו. צבי קרק של ימים היה מ"פ א' בפלוגה במלחמת יום כיפור. מגיע, מחליף את... אנחנו בסוף הקיץ, יוני 1970 אנחנו בקיץ של 1972. אוקיי. מגיע צבי קרק, אנחנו יורדים לאימון בשבטה. עושים אימון בשבטה, חוזרים, נכנסים עוד פעם לקו. אני עושה קו בתור מ"מ באזור ה-107, מה שנקרא רכס הבוסטר, על תל מחפי. מי עכשיו? התחלף המ"פ? התחלף המ"פ. המ"פ זה צבי קרק, שהיה מ"פ א', המ"מ עם אמנון גדעון, הסמ"ך מ"פ ישראל איגלברג, לדעתי גם הוא נהרג במלחמת יום כיפור. בשהות שלי באזור 107 אני משתתף ביום קרב. רגע, משתתף ביום קרב. אנחנו לא פגענו בטנקים, למעשה אולי אפילו לא ירינו, רק חטפנו קצת ארטילריה. אפילו בסוף יום הקרב לפנות ערב, אני יושב על הכיפה למעלה בצריח. לא יודע אם אתה מכיר, הכיפה של השוט היא כזאת עגולה, ואפשר לשבת בתוכה ולהתרווח עם הרגליים קדימה על האפיסקופים. ואז אני רואה את הסורים יורים זיקוקים, תח באוויר. אני אומר לחבר'ה, תצאו, תראו, המטומטמים עוד חושבים שיש נ"מ.
כשיש מטוסים באוויר, אז הם יורים נ"מ. ותוך כמה שניות אנחנו חוטפים מטח קטיושות, אז מאז אני מבין מה זה מטח של קטיושות שנופל. עוד בתור מ"מ, אני משתתף ביום כיפור 72, בקלחת 4ב'. שזה הוביל... שזה הוביל, הוביל פדלה. הוא עדיין... הוביל פדלה, המג"ד יוסי בן חנן עדיין. אנחנו משתתפים בקלחת, אני עם הסמ"ך מ"פ, עם המחלקה והסמ"ך מ"פ בכוח נפרד עם סיירת אגוז. בכניסה לבית יהון, הסמ"ך מ"פ נכנס ראשון וחוטף מה הייתה מטרת פשיטה נגד מחבלים. פשיטה משוריינת. הוא חוטף ירי של טולר, מג'יפ טולר שנמצא במרכז הכפר. יש לו בעיה בירי, אין לו ירי, הוא נחלץ לאחור, אני נכנס, וזה הרכב הקרבי הראשון שאני פוגע בו בג'יפ טולר מטווח של אולי 100 מטר, אני יודע. זאת הקלחת, אנחנו יוצאים החוצה בדיוק ביום כיפור, ערב יום כיפור 72. עושים סיכומים, עושים תדריכים, קודם כל עושים מחנות מאוד גדולות ועושים סיכומים מאוד גדולים, כולל שפדל צילם את מי שעמד גבוה בכיפה ושפט אותו על זה שהוא עמד גבוה בכיפה. ושגרה של פעילות, טיפולים וזה. אז עד עכשיו לא היה לך הזדמנות אבל לא עשית צמ"פ. לא עשיתי, לא, צמ"פ, לא העברתי צמ"פ, צמ"פים העבירו רק בחטיבה 7, חטיבה 188 לא העבירה צמ"פים, היו לה 6 פלוגות מבצעיות, 3 בגדוד 53, והיא קיבלה חיילים מוכשרים מהצמ"פ של חטיבה 7. צמ"פים עשו רק בחטיבה 7. ואנחנו מ"מים של פלוגות מבצעיות, עם כל מה שזה אומר. באיזשהו שלב, נדמה לי שבאפריל או משהו כזה, אולי לפני זה, אני מקודם להיות סמ"ך מ"פ, הולך להיות סמ"ך מ"פ בפלוגה ב' של אבנר לנדאו, וזאת בעצם הפלוגה שאיתה אני מגיע גם למלחמת יום כיפור. ומה זה? ב-71, 2, כמה זמן היית? הייתי סמ"ך מ"פ חצי שנה בערך. במסגרת החצי שנה הזאת אנחנו גם מחזיקים קו, פלוגה יושבת במסעדה ומחזיקה את מוצבים 104, 105, 107. גם עשינו טיול, עשינו אימון, עשינו טיול לסיני עם הפלוגה לעד שרם. עשינו, ואז באזור, קצת לפני ראש השנה, הגדוד יורד לנופש בעכו, וב-13 לספטמבר מופלים 13 מיגים, אם טעיתי ביום אז זה, והגדוד מוקפץ מהנופש לרמת הגולן, ובעצם אנחנו מאמצע ספטמבר בכוננות בגזרה הזאת? בגזרה הזאת. אוקיי, אז עכשיו תאר לי את הגדוד, יש מ"פים, מי זה המ"פים? בגדוד יש, מ"פ א' זה צבי קרק, והסמ"ך מ"פ שלו זה עודד ישראלי, שנפטר לפני 2-3. פלוגה ב' אבנר לנדאו מ"פ, הוא רב סרן, הוא איש ותיק, מבוגר. המ"מים זה רני פרידריך, אבשלום לוי ומשה אפרתי.
בפלוגה ג' המ"פ זה עוזי אוריאל, והסמ"ך מ"פ זה נדמה לי בועז תמיר. מ"מ יש שם בקמן, ויש שם בפלוגה א' יש את איילנד, ויש שם כל חבורת המ"מים שחטפו את ה... שנשחטה או נשחטה, חבורה שהיא היוזמת והיא המוציאה לפועל של הספר על בלימה. והאווירה בגדוד, המג"ד באזור חודש יולי או משהו כזה, באמצע עוד יוסי בן חנן מתחתן עם נתי, הוא מזמין את המ"מים, המ"מים מגיעים עם בגדי א', היו פעם בגדי א', דקרון, לבן, לא יודע למה הביאו אותי בתור מ"מ לחתונה של המג"ד, היה שם גם... איזה קשר למג"ד ומ"מים? היה שם גם, לא חושב, פרט לזה שאני יכול לספר לך שני תרגילי מנהיגות שאני למדתי מהם לכל החיים. האחד, איך שהגעתי לגדוד בתור מ"מ, היה רס"ר בגדוד, הרס"ר גינזבורג, הוא היה רס"ר ותיק. הגעתי לחדר אוכל קצינים, היה חדר אוכל קצינים, חדר אוכל חיילים, הרס"ר אמר לי, תמלא שולחן, אני אמרתי לו, אני אשב פה, אני אשב שם. בסוף אני אמרתי לו, סג"ם בן חודש, אמרתי לו, אתה רס"ר, אתה תצדיע לי. לא עברו 5 דקות, התייצב אצל המג"ד. הגעתי למג"ד, הוא אמר לי, שמע קצין צעיר, אני לא יודע מי אתה. יכול להיות שאתה יכול להיות רמטכ"ל, אבל כמוך יש מלא. רס"רים טובים, יש בודדים. את זה לקחתי איתי לכל שירותי הצבאי, כולל כשהייתי מ"פ, כולל שהייתי מג"ד, כולל שהייתי מח"ט. כולל שהייתי סגן מפקד אוגדה. הדבר השני, כשהייתי מ"מ בקו ב-107, היה כנס גדודי, שיחה גדודית, כולם יורדים, מביאים את כולם לאלקה, לאולם הקולנוע באלקה. השיחה ב-4 או ב-5, לא משנה, ב-4, ואני מגיע מ-107, ב-3:50, משהו כזה, 3:55. המג"ד כבר עומד ליד הדלת. אומר לי, אסף, תעמוד בצד. אני אומר לו, עומד בצד? הוא ניגש אליי, אומר לי, היה לך פאנצ'ר? אמרתי לו, לא, מה פתאום המג"ד? באתי עם הג'יפ, הכל בסדר, הכל בסדר גמור. הוא אומר לי, ואם היה לך פאנצ'ר, היית מאחר? אני אומר לו, כן המג"ד. אז גם את זה למדתי. שכשאתה נוסע בג'יפ לפגישה, תקדים ב15 שעה. כי אם יהיה לך פאנצ'ר, אז אתה מאחר, לא בגלל לא בגלל הפקקים. אז אלה שני תרגילי מנהיגות, גם המפקדים היו אלוהים. אז בוא, אם אנחנו כבר מדברים, שראית דמות של קצין, של מ"פ, ששם אותי מ"פ, שאתה בנית את עצמך כקצין, על מי הסתכלת? מי אמרת שאני אהיה מ"פ, שאני אהיה מג"ד? אני הייתי רוצה להיות כמו מי? אני לא זוכר, תראה, אני לא זוכר. אני אומר, לא רציתי להיות יוסי בן חנן, הבן אדם, אנחנו מכירים אותו, איש נהדר, אבל לא רציתי להיות קריזיונר כמוהו, לא רציתי להיות פדלה, איש מקצוע לולא פדלה, חטיבה 188, לא הייתה מצליחה לבלום את הסורים, על זה אין לאף אחד חילוקי דעות. הייתי מ"פ כשיוני היה מג"ד. הרצנו אותו. אבל לא יכול להגיד שהיו לי איזה דמויות שכמוהם רציתי להיות. לא. אבל אנחנו גלשנו ואנחנו חוזרים לכניסה למלחמת יום כיפור. היינו בנופש, בהקפצה.
ואז, אחרי כמה ימים... ספר לי על המקצועיות של הפלוגה, על החיילים, מי היה הצוות שלך? היה לך צוות קבוע? היה לי צוות קבוע, לתותחן קראו פאול כהן, ולטען קשר קראו חנן אמיר, או חנניה, כמו שקראו לו בעבר, והנהג ישראל רגב, הוא נפטר ממחלה לפני כמה שנים, אבל אני לא יכול להגיד שהייתי קשור, הייתי סמ"ך מ"פ, אז לא הייתי באמת, הצוות שלי בתור מ"מ, קלימי וכאלה, הייתי יותר קשור אליהם, אבל לא באמת אני זוכר. אבל הייתה איזו אווירה מיוחדת בפלוגה, שהייתה עוד, לא הרגשתם? הייתה פלוגה. מבחינת המקצועיות, איך הרגשת, קודם כל איך הרגשת בתפקיד כסמ"ך מ"פ, הבנת את התפקיד, ידעת בדיוק מה מצופה ממך, ואם המ"פ הסתדרת, ולפעמים יש ככה... א', הייתי קצת קיבוצניק שחצן, אולי לא קצת, אולי הרבה. הסתדרתי עם המ"פ, חשבתי שאני יכול להיות כבר המ"פ, ועשינו ביחד בדיוק בחודש יולי או אוגוסט 73. איציק בן שוהם מחליף את פדלה, אנחנו עושים תרגיל חטיבתי גדול, שמתחיל מאזור אלמגור, חוצה את הירדן ועולה לרמת הגולן. עם טנקים? עם טנקים. בתרגיל הזה עדיין יוסי בן חנן המגד, איציק בן שוהם הוא המח"ט, ואיזה שבועיים אחרי זה יוסי מתחלף ומחליף אותו עודד ארז. גם זיכרונו לברכה, נהרג בתאונה זה. אז אנחנו נכנסים למלחמת יום כיפור עם גדוד 53, או... פחות מעניין אותי, רק אני רוצה לדעת לגבי אז התרגיל הזה, מה הלקחים והמסקנות מהתרגיל? הרגשתם שאחרי התרגיל הזה אתם יותר מוכנים, מכירים יותר טוב, המח"ט, הייתה איזו אינטראקציה? לא יודע להגיד לך, לא. אנחנו הרגשנו באמת הרגשנו שאנחנו מקצוענים, אנחנו כאילו גם היה לנו ניסיון קרבי, עברנו ימי קרב, עברנו קלחת, כאילו, אני מזכיר לך שאנחנו כבר 3 שנים אחרי ההתשה, אין מלחמות, אין אפילו אינתיפאדות או זה, יש קצת מערבים בבקעה, אבל זה לא שלנו. ובסך הכל, אני חושב שהרגשנו מאוד מוכנים, מאוד מקצועיים. אני מזכיר לך שגם אנחנו על ידי הדלק של מלחמת 6 הימים, שבו אם רק חס וחלילה יקרה משהו, אז אנחנו נראה להם. אני מזכיר לך מה שאתה אולי לא יודע, זה שהפקודות הם אחרי שאתה משמיד טנק, אתה עולה לעמדה, יורה, משמיד את המטרות הקשות, את הטנקים, ואז הפקודה לצאת להסתערות זה פזר צרורות קדימה הסתער. פזר צרורות זה מילולית, זה משהו שפזר את הצרורות. לא העסק מטרות מימין לשמאל או איזה... פזר צרורות קדימה הסתער, יהיה בסדר. ואנחנו כבר מכירים את הסגרים, אנחנו ברמת הגולן מכירים את הסגרים, מכירים את התרגולות של ההחלצות לאחור. על המודיעין, על מה, בדיוק על זה, תרחיב את זה קצת, ידעתם מי עומד מולכם? תראה, אנחנו ידענו עד רמת הטנק הבודד, מי עומד מולנו. מרמת הדיוויזיה ידעו המממים, מדיוויזיה 7, 9 ו-5, דרך מספרי החטיבות, דרך הטנקים הבודדים באום-בוטנה ובארבעת הבתים ובחדר. ידענו וראינו את ההצטברות של הכוחות, ידענו עליה ולא חשבנו שתהיה מלחמה. לא היה שום סימן שלא ראיתם...
שבדיעבד עכשיו אתה נזכר, לא? לא, בדיעבד ברור ש... לא, אז מה, איזה סימנים, נניח אם היום היית רואה סימנים שראית אז, תאר אותם שאתה... שמרכזים כמות כזאת של כוחות וכמות כזאת של ארטילריה ומקדמים אותה אל קו הגבול, אין דרך אחרת להבין שאין זמן התראה. יכול להיות שלא תפרוץ מלחמה, יכול להיות שהאויב רוצה שהאויב רוצה להטעות אותך, והוא לא יתחיל במלחמה. אנחנו היינו בצבא בכחול לבן ביוני, בכוננות כחול לבן, שבה היה סיכוי לפריצה למלחמה, והמלחמה לא פרצה. אבל אין סיכוי, כאילו, כשאתה רואה את כמות העוצמה שעומדת על קו הגבול, אין דרך עם כל כך מעט טנקים לחסום אותה גם שהיא פורצת, אם אין לך איזושהי כוננות מינימלית. ואנחנו נערכים ליום קרב. אנחנו בתחילת אוקטובר, אנחנו נערכים ליום קרב. הפעל גרזן 18 ג' זה אתה יודע איך אתה נוסע מהנקודה א' לנקודה ב' ונכנס לרמפה מסוימת ויורה למטרה מסוימת, ואנחנו שמה. יש לך איזה גזרה מיוחדת או שאתה משתלב יחד בתוך הפלוגה? הפלוגה... אז יש לך גזרה, זה אני שואל. רגע, הפלוגה היא כבר מתחילת אוקטובר, אולי סוף ספטמבר, היא יוצאת מהגדוד ונכנסת לצומת וואסט. וההיערכות של חטיבה 188, אתה מכיר אותה, גדוד 74 פרוס עם מחלקות לאורך כל הקו, וגדוד 53 עם 3 פלוגות מאחור. פלוגה ב' בצפון באזור צומת וואסט, פלוגה א' באזור קונטרה, ופלוגה ג' בג'וחדר. בעצם יש מצב שבו יש מחלקות על הקו, ואנחנו פלוגה ב' בצומת וואסט, והמשימות שלנו הן משימה של עתודה גזרתית, להיות מופעלת לאן שנצטרך, מאזור תל מחפי בדרום ועד 104 בצפון. ביום שישי, ה-6 באוקטובר, לא, ה-5 באוקטובר. רגע, עוד דקה אחת לגבי הכוננות הזאת, ובמהלך הכוננות הזאת אתם עושים את כל המהלכים האלו, גרזן ג' 3. במהלך הכוננות אנחנו עושים סיורי גזרה, ואתה מכיר את הסיפור של פלוגה א' שמתרסקת עם צחקי שריג, עם הנונון שנוסע ומתהפך. לא, תזכיר. פלוגה א' יוצאת לסיור קו, מממים ומתקים, והנונון מתהפך. שם נדמה לי הרוג או 2, אני לא זוכר, וצחקי שריג שקיבל ממני את המחלקה חצי שנה לפני זה, מחלקה 2 בפלוגה א', נפצע מאוד קשה, כמעט נהרג, בסוף איכשהו יוצא מזה. ואנחנו בכוננות. יום שישי, ערב מלחמת יום כיפור, אני כסמ"פ יוצא הביתה. אפשר לצאת הביתה. הסמ"פ יוצא הביתה. אני מגיע לקברי, אני מקבל טלפון לחזור בחזרה. אני חוזר בחזרה, אנחנו יושבים בערב, חלק מהחיילים צמים, חלק מהחיילים לא צמים. אנחנו יושבים בערב, עוד יאיר נפשי, מג"ד 74, שפלוגה ב' של גדוד 53 משויכת אליו. אני לא נכנס לכל הבלגן של חטיבה 188, כי כולם... אתה עכשיו מ"מ. אני סמ"פ. אתה סמ"פ, יום שישי בערב. נכון, יום שישי בערב, יום שישי, אני מכיר את כל הסיפור, אבל... אבל יום שישי בערב אנחנו יושבים סביב המדורה, אוכלים קצת, פקידת הלשכה של גדוד 74, סמדר לובובסקי, לימים אשתי, הפקידה החיננית, לא כל כך סיפור סמ"פ מגדוד 53 שיוצא עם הפקידת לשכה של המג"ד של 74,
יש פה בעיות, אבל לא נרחיב בעניין הזה. אתה יודע, זה דווקא זה הדברים. ולמחרת בבוקר, שוב פעם, בסביבות 10, 11, יאיר עובר ואומר, תגידו לחיילים להתחיל לאכול. לא אומר לנו שתהיה מלחמה, אבל אנחנו בין כה וכה אכלנו, אז אם אפשר גם להגיד לאחרים לאכול ולהפר את יום כיפור, אז זה יותר טוב. במקביל בצומת וואסט מתחילים להגיע טנקים של גדוד 71. הם מגיעים על מובילים, אנחנו פורקים אותם באזור הצומת, ואז ב1:50 הפגזה לא נורמלית. רק שנייה, עדיין אני רוצה להבין, אתם עדיין בגדוד שלכם, או הפלוגה שלך עברה אנחנו פלוגה שעברה ת"פ גדוד 74. ונקלטתם בגדוד 74, היה לכם קפ"ק של גדוד 74? כן, אנחנו חלק מגדוד 74. נכון, גדוד 74, יש לו 3 פלוגות, ו', ז' וח'. ח' יושבת בגזרה הצפונית מ-104 עד 107, 3 מחלקות. אייל שחם הוא המ"פ, יאיר נפשי הוא המג"ד, והסמג"ד יוסי ניסים, הסמג"ד של גדוד 74. אז בעצם ליאיר נפשי, מג"ד 74, יש את הפלוגה שלו, את פלוגה ח', יש לו את פלוגה ב' של גדוד 53, ת"פ שלו בצומת וואסט, ויש לו את פלוגה א' של גדוד 53 בקונטרה. בעצם יש לו פלוגה אחת שיושבת על הקו, על המוצבים, ושתי פלוגות מאחור. מג"ד 53, עודד ארז, יש לו גם 3 פלוגות, ו' וז' מגדוד 74, אבי רוניס ואורי עקביה נדמה לי, ופלוגה ג' מגדוד 53. זאת אומרת, למג"ד 53 יש 2 פלוגות של 74, למג"ד 74 יש 2 פלוגות מגדוד 53. פה מתחיל הברדק, הגזרה כולה של 188, יותר מאוחר לפנות ערב היא מתחלקת בין 7 ל-188, 188 מקבלת את הגזרה הדרומית וחטיבה 7 מקבלת את הגזרה הצפונית. הפגזים יורדים ואני בהפתעה גדולה, כאילו חיכינו ליום קרב, אז זה לא... כבר חטפנו פגזים וארטילריה, אז חשבנו שהתחיל יום הקרב. ואני יורד, מניח צמיגים על הכביש בשביל שהפלוגה תצא מהחניון ותחצה את הכביש על צמיגים, כי כבר בימי קרב, הטנקים לשוטים היו זחלי מתכת, והם הורגים את הכבישים, טוחנים אותם. וכבר בימי קרב קודמים, מי שנסע על כביש שחטף ונשפט אצל המג"ד או אצל המח"ט, אז אנחנו מסודרים, יש לנו צמיגים, אנחנו עוברים. כי האלטרנטיבה היא פשוט לנסוע. אם היית מבין שזה מלחמה, פשוט היית נוסע. כן, אני מניח. ואז אנחנו, אבנר מקבל פקודה להגיע עם 2 מחלקות לאזור 105, ולהשאיר אותי מאחור בצומת אלרום פחות או יותר. אני נשאר מאחור עם כוח, עם מחלקה 3, עם אבשלום לוי. יש שם במחלקה הזאת את אבשלום לוי מ"מ, יגאל רובינשטיין שנהרג בהמשך מראש פינה, הוא הסמל שלו, ופרוסט, הגור שלו, ואני הטנק הרביעי, כאילו יש לי 3 טנקים. אני עובר לרשת הגדודית ליאיר נפשי, כי עכשיו אני כבר, גם אני מבסוט, אני כבר נהייתי כוח גדודי.
סוף סוף נהייתי כוח גדודי. אנחנו עומדים שם... העברת לרשת, אמרת לי, יאיר, הוא נתן לך... העברתי לרשת, הוא קלט אותי ברשת. כן, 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 כן. ואני עומד שם איזה רבע שעה, 20 דקות, ואז אני מקבל פקודה להגיע לאזור צומת 105, מתחת לתל ורדה. אני נוסע ולהיכנס לאיזושהי רמפה שנמצאת מתחת לתל ורדה. את כל המקומות האלו שאתה מזכיר, שחלק... מכיר בעל פה. אתה מכיר, מכיר בעל פה, לא צריך מפה, לא צריך זה. אנחנו נוסעים, אני יורד לכיוון הרמפה. אתה לא מתמודד עם העניין, עם נושאים של ניווט באזור. אין שום בעיית ניווט, אין שום בעיית ניווט. אני יורד לכיוון הרמפה, לכיוון הרמפה יש ירידה שבה אתה חשוף, ואני חוטף פגז ארטילרי שפוגע לי בצריח. פוגע לי בצריח, הוא מעיף לי, היה לי קטק גם בטנק, היה לי קטק בטנק. הוא מצית לי נר עשן מספר 5. שיש על היה בצד ימין של כן, אני תופס את הנר עשן ביד, כמובן טעות מקצועית, במקום לשים את כפפת האסבסט, חוטף גבייה, אבל זורק את הנר עשן. זה עשן שלא נגמר. אנחנו מרוב עשן קפצנו מהטנק, שכבנו מתחת לטנק, וברגע שנגמר העשן נחלצנו ברוורס. החוצה אני מחליף טנק. רגע, אתה משאיר את הצוות שלך הקבוע, כאילו, ואתה בעצם הולך לטנק של המ"מ, נכון? כן. לא, אני הולך לטנק של הגור. אז מה עם המקלט? לא זוכר. לא זוכר. הלך לי הקשר, בגלל זה החלפתי זה. אנחנו נכנסים לאזור צומת 105, אני פוגש שם את יוסי ניסים, סמג"ד 74. הוא עם ג'יפ, לא עם טנק, הוא עם ג'יפ, עם כובע פלדה, הוא מנהל את זה. השעה 3, אני יודע מה, אני רואה טנקים, כבר עברו את ציר טנקים סורים. טנקים סורים, כבר עברו את ציר המערכת. איזה סוג טנקים? T-54. אני רואה מסעיות כבר נוסעות. זה אני יורה. מה אתה חושב? מה אתה חושב לעצמך? אתה מבין את תמונת המצב? אתה מבין? לא חושב כלום. לא, לא חושב כלום. לא מאותגר, לא... יורים, מדליקים טנקים. אנחנו רואים טנקים שחצו את המנפוחה, והם עומדים בין 105 ל-104 כבר בירידות לכיוון זה. יורים, מדליקים טנקים, ואז... אתה שומע אנשים אחרים, אתה שומע מפקדים, מ"פים אחרים בקשר שהם במצוקה, שעדיין לא קיימת שום... לא. אני פשוט מנסה להבין, כאילו, מתי יורד לך הסימון? אני רוצה לדעת, מתי אתה זהו זה? אני לא יודע, אני אגיד לך תכף, אני אגיד לך. ואז יורד הערב, אין לנו אמצעי ראיית לילה. רגע, בין 2, בין תחילת ההפגזות לערב, עשית רק תנועה אחת. נכון, ואז אני עומד באזור צומת 105, ונכנס ויורה על טנקים, גם צפונה לכיוון רכס המנפוחה, וגם מזרחה ודרום מזרחה, לכיוון מה שלימים נקרא עמק הבכה. אוקיי, מי יש כוחות מצפון? מצפון לי, או ממזרח לי, בעצם נמצא אבנר, המ"פ, ממש צמוד ל-105, עם שתי המחלקות, ומצפון לי יש מחלקה של גדוד 74, מחלקת 104, ואייל שחם. אתם בקשר? אנחנו מכירים אותם, אנחנו יודעים. לא, בקשר
בשלב הזה מתאמים משהו? לא, לא, לא. כל אחד בעצם... יוסי ניסים, שפגשתי אותו, הוא מנחה אותנו, ואנחנו יורים ומדליקים משאיות וטנקים וסבבה, הכל סבבה. מה עם היד? נכווית ביד? לא, משהו רציני. אוקיי. בשעה, יורד החושך באוקטובר, הוא יורד כבר די מוקדם, אני מזכיר, אין שעון קיץ, אז הוא יורד די מוקדם. לנו כמובן אין אמצעי ראיית לילה. למה? אין. טוב. לא היה. זה היה מזמן, זה היה. ואנחנו נכנסים לחניון לילה, מחלקתי. אני ושלושה טנקים, כבר טנק אחד נפגע, והלכו לו אנטנות, אז הוא ירד למטה, אני לא יודע אם הוא חזר או לא חזר. אנחנו נכנסים לחניון לילה, ממש ממזרח לבוקתה, יש שם מקום כזה, אני זוכר שאני עוד מתמרן בשביל לא לדרוס את הצינורות של החקלאות של אלרום עם הטנקים. אז אתם בעצם טנק סמג"ד, טנק מ"מ ועוד טנק... כן. ואולי עוד שני טנקים, אולי הטנק ההוא חזר. אנחנו עומדים, כן, חניון. לקראת, ואז מודיע אבנר, ואז אני באיזשהו שלב שאני עומד ויורה, ממשיך לראות, אתה בחניון. לא, עוד לפני החניון לילה, אני מעיף מבט לאחור, אני רואה סורי, זקן. אני חושב שהוא היה זקן, הוא בטח היה בן 25. הוא עומד עם קלצ'ניקוב, יש לו קלצ'ניקוב, ומחסנית אחת וערכת אב"ח. מרים ידיים. אני קופץ מהטנק, לוקח לו את הנשק, קושר אותו עם סרט פעולה של 03. עם סרט פעולה של 03. פעם זה לא היה חוליות, היה סרטי פעולה. ומתקשר למ"פ ואומר לו, אבנר, קודקוד ביצה, מה עושים עם שבויים? הוא אומר לי, הקיבוצניק, לא יכולת לזרוק רימון לאחור? מה אתה יכול לזרוק? אתה רואה בן אדם עומד מאחורי הטנק שלך עם ידיים למעלה, מה אתה תזרוק עליו רימון? קשרתי אותו, לדעתי הוא השתחרר די מהר והלך בחזרה לסוריה. ואז אבנר מודיע שיש מלחמה גם בדרום. זאת הפעם הראשונה שאנחנו מבינים שיש מלחמה על כל רוחב הגזרה. אנחנו יודעים שיש מלחמה כבר ברמת הגולן על כל רוחב הגזרה. ואנחנו מבינים שיש מלחמה גם בסיני. וזאת מלחמה אמיתית. לא יכול להגיד לך שזה עשה לי איזה שינוי תודעתי או משהו כזה. אנחנו עומדים למה? בגלל שאתה בטוח בעצמך או שבגלל שלא הבנת את כל המשמעויות? בגלל שלא, לדעתי לא הבנתי את כל המשמעויות. לא... היית בן 22? הייתי בן 21. בינתיים אני מתקשר עם קהלני. איפה הוא הגיע? קהלני בשעות אחרי הצהריים עם גדוד 77 היה באזור הבנטל. ואני מכוון אותו. הכרת אותו קודם? לא הכרתי אותו, אבל יצרנו קשר בקשר. כי הוא נכנס... ידעת שזה קהלני? לא, ידעתי שזה קהלני, ידעתי שהוא מג"ד 77. פתאום חטיבה 7 נכנסת לגזרה? כי חטיבה 7 מקבלת פיקוד על הגזרה, על יאיר נפשי, כן, ידעתי את זה. ואולי יאיר אומר לי, ואני מדבר עם קהלני, הוא לדעתי, לא לדעתי, אני יודע שהוא לא זוכר את זה, דיברתי איתו עשרות פעמים מאז. והוא נכנע, ובעצם קהלני מתיישב על הצד המערבי של עמק הבכה, על מה שנקרא תל ג'יט, בין רכס הבוסטר לחרמונית. אנחנו, פלוגה ב' יושבת באזור 105, גדוד 77 יושב
הר ברון ומזרחה על אזור תל ג'ית וסוגר את עמק הבכה, אזור הפריצה המרכזי של דיוויזיה 9. מאמץ העיקרי. ואני עם המחלקה עומד בחניון לילה, שומע כל הלילה רק רעשים, אבל לא רואה כלום. ומה אתה חושב על הרעשים האלו? זה שטנקים נוסעים. אתה שומע, לא, ברור שזה לא שלנו, אתה שומע טנקים סורים נוסעים, אתה רואה, לא, הם לא שתפו אותנו. הם לא שתפו אותנו. אני יודע שהם לא שתפו אותנו. אבל אתה שומע את הרעשים, אתה רואה ניצוצות של בזלת וזה, די מפחיד. ויש קרבות? זאת אומרת, יש גם ירי? לא, אין ירי, אנחנו עומדים במחלה זה. מוצא יום כיפור, אתם עומדים... אנחנו כל הלילה לא יורים אפילו כדור אחד. ואחרים, בגזרות אחרות הם שומעים? לדעתי גם אבנר לא ירה באותו לילה, ואני חושב שגם קהלני לא ירה באותו לילה. ואז עולה השחר. אני עולה עם המחלקה. לא חזר הטנק מהתיקון? יכול להיות שחזר, לא יודע. אני עולה עם המחלקה לגבעה, שזה בעצם מוצב 106. מוצב לא מאויש, מה שקראו בזמנו מוצב סלע, זה מוצבים שהיו אמורים להתאפס על ידי מילואימניקים. אבל חיר. כן. ואנחנו עומדים בעצם מהצד הצפוני של עמק הבכה, ויורים בגדול דרומה. לא מזרחה, דרום מזרח. הסורים יורים עם הטנקים על קהלני, כי הם מזהים אותו בחזית שלו. אותי, לדעתי, הם בכלל לא מבינים שאני נמצא שם, ואנחנו עומדים שם כמו במטווח תותחים. ואנחנו קודם משמידים דיניינים ותגשים, כי ידענו שאלה האמצעי פריצה, אותם צריך להשמיד ראשונים. ואנחנו... מישהו מנהל את האש? כן. מי מנהל את האש? אני. אתה עם המחלקה. קצר, ארוך, מטרה, טנק. אני רוצה להבין, מצפונך או ממזרח, אין אף אחד. מצפון לי. זה הסוף של הגזרה. לא, אבל מצפון מזרח לי יושב אבנר לנדאו עם שתי מחלקות, הוא יורה מזרחה לכיוון 105, מצפון לו אייל שחם עם פלוגה ח' באזור 104, ומדרום קהלני. ואנחנו עומדים, אבשלום ואני, עם המחלקה של אבשלום ואני, ואנחנו מנהלים אש כמו בספרים. טנק צופה, טנק יורה, קצר, ארוך. 1,500, 2,000. אנחנו פוגעים בטנקים, אנחנו משמידים טנקים. מה שלא הכרנו, אני לא הכרתי, אתה רואה טנק, אתה פוגע בו, נדמה לך שאתה פוגע בו, הוא מוציא עשן לבן. אחרי 2 דקות הוא איננו. לא הכרתי את העשן מפלטים. אז איך זה טנק שפגעתי בו נעלם. כן, ממסך את עצמו ונעלם. הדבר היחידי שאנחנו חוטפים, וזה חטפנו כל הזמן, מרגע שהתחילה המלחמה, זה ארטילריה לא נורמלית. אמרתי לך, כבר ב-2.5 חטפתי את הפגז הראשון על התמסורות של הטנק. פגז מרגמה או לא יודע מה. לא היה מטר שלא ירו עליו. אנחנו עומדים כל מחליפים עמדות, ואני מנחה את כולם לסגור מדפים ולעמוד, אין חרך בשוט, להשתמש במשקפת 10. ואני מנחה את הטנקים, אבל אני נשאר עם הראש בחוץ. ומנהל את האש. ואז באיזושהי שעה... כלפי מעלה, עם מי אתה מדבר כלפי מעלה? עם יאיר, עם המ"פ? מדבר... כאילו ברמה או 2 רמות מעליך. מדבר עם יאיר ומדבר עם אבנר. מדבר עם יאיר ומדבר עם אבנר. שמה אמרו לך? תמשיך, תראה מישהו מגיע... כאילו, מה השיח? לא, שום דבר.
אני יודע את הגזרה שלי, אני יודע את המטרות שלי. יש זה, אין צורך לא להניע כוחות ולא עומדים ובולבים. ומדליקים טנקים, אני חושב, אולי הדלקתי 10 טנקים, כאילו, זה לא עומדים, יורים. טנקי גישור וכאלו? גם טנקי גישור, גם D9, כאילו... שלמעשה אתה ראית אותם מהצד. אני ראיתי אותם, הם נסעו, אם אתה עומד היום באנדרטה של חטיבה 7, אתה מסתכל לתוך עמק הבכה, הם נסעו לכיוון האנדרטה הזאת, ואני עמדתי מהצד. כן. אבל היו שם כמויות לא נורמליות של טנקים, כאילו לא היה חסר מטרות. אז מה הרגשת שאתה כאילו יורה ובעצם זה לא עוצר? מה... עוצר, למה לא? הם לא התקדמו, הם לא הצליחו לחצות בשלב הזה את תעלות הנ"ט. אוקיי. ואנחנו עוצרים אותם. ואני רואה מטוסים נופלים, וארטילריה כל הזמן. ואז באיזושהי שעה, לא יודע, 8, 9, 10, בבוקר. כן, אני חוטף פגז נוסף על הצריח, ושוב ארטילריה, ומתרסקת לי היד, יד שמאל, היד הזאת. אני אוסף את היד בתוך תחבושת אישית, ויורד אחורה קצת מעמדות האש, קורא לחוליה הטכנית, מוישה מרר, הוא הסמל הטכני. הוא שולף אותי מהטנק, אבל אני די בסדר, כאילו זה. ואני אומר לו, סע למסעדה. במסעדה ידעתי שיש את התאגד של גדוד 74. מגיע לתאגד של גדוד 74, הרופא איננו, לא יודע איפה הוא, ובלגן ופצועים וזה. אני מוצא ג'יפ, אומר לנהג, בואו תעמיס פה עוד כמה פצועים, המסנו ג'יפ מלא פצועים. אני אולי הפצוע יותר בעייתי. אני אומר לו, סע לנפח. ידענו שהתאגד במסעדה והפלרק, אני יודע מה זה, נמצא בנפח. נוסעים לנפח, מגיעים לנפח, 9, 10 בבוקר, ובינתיים הוא נוסע כמו מטורף, בין טנקים של מילואימניקים שמתחילים לבוא, ואני אומר לו, סע לאט, לפני שאנחנו נהרג מאיזה תאונת דרכים, לא, אם יצאנו בחיים מזה, מגיע לנפח, עושה סיבוב, לא רואה אף אחד. נפח נטושה. גם לא החלק של הרפואה? אין כלום. לדעתי נפח כבר, כשקראתי אחר כך ספרים, נפח כבר נטשו אותה בשלב הזה. אני אומר לנהג, אוקיי, כמו שכתוב בפקודות. השלב הבא. השלב הבא, נוסעים לצפת, נכון? לא בנפח, נוסעים לצפת. בגשר בנות יעקב הג'יפ עוקף אמבולנס, שנוסע ריק מערבה. אנחנו יורדים, עוצרים אותו, יש שם רופא. אני אומר לרופא, הוא מסתכל, יש עוד כמה פצועים, אבל הם לא זה. הוא מסתכל ואומר לי, ואני אומר לו, שמע, דוקטור, הכל בסדר, אל תהיה בלחץ. תן לי מורפיום, שים לי אינפוזיה. פתאום ראית בן אדם שמקבל, כשאומרים לו מה לעשות, אז הוא יודע לעשות. ואנחנו עולים ואנחנו עולים לצפת. בצפת עכשיו אני זוכר שהדבר היחידי שחשבתי עליו זה איך אני אסחה בלי יד שמאל. זה מה שעניין אותי. הייתי משוכנע. אני מגיע, נשכב, היד הייתה מרוסקת, כן. אני אספתי אותה. אני מגיע לבית חולים, נשכב, נכנס לחדר ניתוח, אני אומר לרופא, דוקטור, תחתוך את היד. הכל בסדר. הוא אומר לי, בחור צעיר, תישן. לימים כבר הייתי תת-אלוף, פגשתי אותו יום אחד בלטרון, פרופסור רייס. הוא היה מנתח, הוא היה אורתופד בצפת.
צפת היה בית חולים חדש לגמרי, בקושי פתחו אותו עוד האחיות לא ידעו איך מתפעלים את המיטות. ניגשתי אליו, אמרתי לו, מגיע תת-אלוף, אומר לו, אתה פרופסור רייס? הוא אומר לי, כן. אני אומר לו, אני רוצה להגיד לך תודה. הוא אומר לי, על מה? אני אומר לו, על היד שהצלת לי לפני 40 שנה. זהו, אני מגיע לבית חולים. למחרת, פתאום אני רואה את האבא של החברה שלי מכניס את הראש. נכנסת החברה שלי, סמדר, לימים אשתי הראשונה, מיסוד המעלה. היא נכנסת, אחרי שהוא ראה שאני עם הפרצוף בסדר, רק היד חבושה. והיא נכנסת, נעמדת על יד המיטה, והיא יורה כמו במאג. זה נהרג, וזה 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 נהרג. ואני אומר לה, ומה עם יוסי ספיר? והיא אומרת לי, אני לא יודעת, כי ידע שהוא חבר שלי. יוסי ספיר, כי יוסי ואני היינו ביחד בקקש, והוא נשאר להדריך בקקש, והגיע לגדוד חודש או חודשיים לפני המלחמה, ונהיה קמב"ץ גדודי. הוא בעצם נהרג על הטנק של עודד ארז, כשהם מנסים להיחלץ מהמצור בתל פארס. ואני חוטף את אז אני בעצם חוטף את השוק של החיים שלי. בעצם, אז אני סוגר את מלחמת יום כיפור. לא הלכתי למשפחות שכולות. לא יכולתי כפי הנראה, לא יודע. סגרתי את מלחמת יום כיפור. אבל היו לך אנשים בפלוגה. לא היו לי אנשים מאוד קרובים שנהרגו לי. כאילו, אדיר שטרן שהיה הרס"פ של הפלוגה נהרג. משה אפרתי שהיה מ"מ אצלנו בפלוגה נהרג, אז אבנר ואחרים הלכו, יגאל רובינשטיין מראש פינה, בוודאי שהכרתי, אבל הם לא היו חברים שלי. בעצם חבר קרוב שלי זה בן כיתה שלי, שי שחם שהיה בסיירת מטכ"ל וקפא למוות בחרמון, כן, בחרמון הסורי. ואני עושה איזה שבוע בצפת, משם מפנים את הפצועים אחרי שהם בעצם הלכה לי יד, אבל כל השאר היה תקין ושלם לגמרי. סבלת מזה כאבים במיוחד? לא מתים מכאבים, לא מתים מכאבים. ואנחנו משם עוברים לרוטשילד, פינו את הפצועים היותר קלים לרוטשילד, אני נמצא שם כמעט עד סוכות, ואז ממש לפני שבבית חולים כבר בעצם החליטו שאני צריך לעזוב את בית חולים וללכת לבית קיי, כי הייתי עם גבס, אנחנו יורדים לבקר את המג"ד בבית חולים. יוסי בן חנן נפצע ואנחנו יורדים לרמב"ם לבקר אותו. נוסעים בכרמלית, כולם, אנחנו עם הפיג'מות, כולם מבסוטים, אנחנו משלמים לנו עבור קפה, כאילו חיילים פצועים זה מוצר טוב. אני מגיע ליוסי בן חנן והוא מתחיל לצעוק עליי. מה אתה עושה פה? תחזור, מקימים מחדש את חטיבה 188. אומר לו, אבל המג"ד, יש לי עם הגבס על היד. אומר לי, לא מעניין אותי כלום, קח את עצמך ותעוף לרמת הגולן. טוב, אני לוקח את עצמי ונוסע הביתה, לוקח מדים, אני לא זוכר בדיוק, ועם הגבס עולה לרמת הגולן. בצומת הלקה אני פוגש את שמוליק בן משה, הקשלח של חטיבה 188, הוא אומר לי, אסף, טוב שבאת, אתה תהיה קמב"ץ חטיבה. הוא אומר לו, מה קמב"ץ חטיבה? אני הולך להיות מ"פ ב'. הוא אומר לי, תהיה מ"פ ב'. אתה רוצה, תהיה מ"פ ב'. תפקידים פנויים. תפקידים. כן, דרך אגב,
לידיעתך, אני עד תפקיד אלוף משנה, על כל 3 תפקידים היה מועמד אחד. זה מחזור, המחזור שלנו, זה מחזור שנשחק ביום כיפור, אז מי שנשאר קיצור, אני מקבל את פלוגה ב', מקים אותה יוסי זמרי, עוד היה שם, היה סמ"ך מ"פ, אבשלום ורני, אני כבר לא זוכר אם הם עוד... איזה רני? רני פרידריך. ואנחנו מקימים את הפלוגה, אין לנו כל כך טנקים, אין לנו כל כך זה, אנחנו נוסעים. גדוד, מי המג"ד עכשיו? המג"ד עכשיו ב-53 הוא איזה מילואימניק, חיים שנער נדמה לי. הוא המג"ד נדמה לי, ואחרי כמה ימים שהוא המג"ד, מגיע ביום שישי בערב, מישהו עם קומטה שחורה, נכנס לארוחת ערב ואומר, אני המג"ד, מוישה ורבין. תיישב, הוא נהיה המג"ד, ואני כשהלכתי מבית חולים, ידעתי שאני בעוד חודש צריך לחזור להוריד את הגבס. אחרי חודש אני חוזר לבית חולים. רגע, אז המג"ד מוישה ורבין, הסמג"ד בין? הסמג"ד, לא זוכר. והמ"פים? המ"פים, מ"פ א', נדמה לי שאו מאושר או אמנון גדעון. מ"פ ב' בשלב זה אני ויוסי זמרי הסמ"ך מ"פ, ומ"פ ג' מ"פ ג' זה עודד בקמן אולי, או שהוא סמ"ך מ"פ. לפני שאנחנו ממשיכים עם זה, על הסגירה שלך של יום כיפור, שאתה בבית חולים, שאתה משחזר את כל מה שהיה, אתה מתעסק עם זה? אתה... לא מתעסק עם זה. למה? אתה סוגר את זה? אני סוגר את זה. למה? יש מושג בפסיכולוגיה שנקרא הדחקה. כפי הנראה, הייתי נשוי גם פעם לפסיכולוגית, אז זה עניין. זה מושג, כן. היו אצלי קב"נים ושאלו אותי אם יש לי חלומות בלילה, ואם אני... לא היו לי שום חלומות. יש לך היום? ואין לי חלומות היום. ואני לא הלום קרב. אני חושב, למרות שאין מישהו שעבר מלחמה שאין לו סוג של טראומה, אבל אני מביא, לדעתי, בחוויות מהמלחמה. כן, שסגרת את הדבר, לא, כאילו, קודם כל, רציתי לשאול אותך עוד לפני זה, שהתחילה המלחמה, הרגשת שאתה מוכן, גם נפשית, כאילו מאיפה היה לך מאיפה הרגשת שבא לך תעצומת הנפש שלו בעצם לעמוד ולראות ולחטוף וללכת ולחזור, מאיפה זה בא? זה בא מהבית, מרעננה, זה בא מהחברים, מהקיבוץ, כאילו, אתה יודע, זה לא מובן מאליו, לא כולם עברו את זה ככה, כי אתה מרפרף את זה, ושאני שואל את עצמי, כאילו מאיפה זה בא לך? מה הקשיחות הזאת מהקיבוץ? מאיפה לימדו אתכם את הדבר הזה? אני לא יודע איפה לימדו אותנו, ואני לא זוכר שהתלבטתי בעניין הזה. אנחנו גדלנו על סיפורי מלחמת העצמאות ומלחמת ששת הימים, וידענו שזה התור שלנו, וגם רצינו להיות אולי גיבורים. אני חותם לך בראייה של בן אדם בן 70 היום, שאילולא הייתי נפצע, אני סביר להניח שהייתי נהרג. העוצמות שהסתובבו שם והביטחון העצמי שהיה לנו, שהיה לי, האובר ביטחון והחוסר פחד, לפחות מהיום היחידי שנלחמתי, לדעתי, ואולי יש סוג של שוויצריות, של צעירות. לא היה קטע שם, אתה יודע, הלוואי והייתי נפצע והיו מפעלים אותי. לא זוכר, לא. אני יודע להגיד שככל הנראה, אבנר לנדאו, שהיה מ"פ ב',
לאורך כל המלחמה ונפצע רק בסוף בכיבוש של תל שמס, הבגרות שלו והניסיון שלו ממלחמת ששת הימים, הם אלה שהצילו הרבה אנשים בפלוגה. למה? ספר לי הוא היה רגוע, הוא לא היה מתלהם, הוא לא היה סוס דוהר. הוא שמר על עצמו, לא על עצמו, שמר על הפלוגה, והוא ניהל אותה בלי שחצנות ובלי יוהרה, ודברים שכפי הנראה היו לנו, כפי הנראה זה. אז זהו, זה מה שהיה. מה אני אגיד לך? לא, אז בעצם אני עוד חיתות אחת קטן. אני דיבר, בעצם אתה מסתכל על זה, אתה אומר, הכינו אותי, כי הבנו שאנחנו הדור הבא, כאילו, חיכינו לרגע. אנחנו חיכינו לרגע, אמרתי לך את זה בתחילת הרעיון. ברגע שהתקבלתי לסיירת מטכ"ל, אבל ויתרתי כי פחדתי לדחות את הגיוס לפברואר, אנחנו, שלא נלחמנו במלחמת העצמאות, לא היינו בפלמ"ח, לא אפילו בקדש לא היינו, וגם בששת הימים לא היינו, אנחנו רצינו להיות גדלנו על הסיפורים של הפלמ"חניקים, ורצינו להיות גיבורים כפי הנראה. לא יכול להגיד לך איזה שהם סיפורים של אהבת מולדת וזה, אבל כמובן, כמו בכל מקום, הדבר עכשיו אני יודע, כי אני הייתי גם הרבה שנים חייל הלא. בסוף, מה שמחזיק אותך, זה שאתה מסתכל ימינה ושמאלה, אתה לא רוצה להיראות פחדן בעיני החברים שלך, או חששן בעיני החברים שלך, וזאת הסיבה שאתה עומד נחוש, כי אתה הדמות, אתה סמ"ך מ"פ, הדמות הזה, ואתה לא רוצה שיראו אותך, לא מפחד ולא נני חששני. אז רק שמה יגידו, דבר ראשון זה שמה יגידו. מה יגידו החבר'ה? כן, זה ברור לגמרי, זה מה שמביא כל הסתערות. תשאל כל צוות חיילי חי"ר, למה הם מסתערים? מסתערים בגלל החברים שלהם. לא בגלל שהם רוצים לשמור עליהם, כמו שהם לא רוצים. אבל מעבר לזה, זה המעגל הראשון. במעגל השני לא הרגשת שבעצם מאחוריך, שראית את נפח נטושה, שראית את הטנקים נוסעים ואתה יורה בהם, לא הרגשת שאתה שומר על השעה ואתה האחרון לא הבנת את תמונת המצב. לא הבנתי תראה, אני גם מזכיר לך שאני נפצעתי ביום השני של המלחמה. לא נפצעתי אחרי שכבר חלפו אותי הטנקים והמשכתי, ובסוף נשארתי אחרון על הגבעה. נהייתי מהפצועים הראשונים של הפלוגה, עוד לא לדעתי, לא היה לנו אף הרוג לפני שאני נפצעתי. אז לא עברתי את החוויה הזאת שבה החבר'ה נופלים מימין ומשמאל ורק אני נשאר ואני אחרון על הגבעה. לא עברתי את השלב הזה. רציתי עוד שאלה אחת לשאול אותך בעניין הזה. גם כמ"מ וגם בדיעבד, כאחד שהמג"ד נחת. כל הקטע הזה של הערבוביאדה, מעבירים מג"ד, לוקחים פלוגה, מעבירים אותה לפלוגה אחרת. כאילו אתה חושב שהייתה לזה איזושהי השפעה? יכול להיות שהיה לזה קרבי, כי תקעו אותך במקום לא רע. אז זה היה צעד נכון לעשות את זה בדיעבד, שאתה רואה את זה. ההתנהלות של חטיבה 188 לפני תחילת המלחמה הייתה התנהלות לא נכונה. למה? כי היא לא ראתה, זה גם 188, אבל יכול להיות שזה גם היה תפקיד של הפיקוד, כי חטיבה 188 הייתה חטיבה פיקודית.
יש חשיבות רבה לציוותי קרב אורגניים. הבלגן של חטיבה 188, גדוד 74 עם שתי פלוגות של גדוד 53 וגדוד 53 עם שתי פלוגות של גדוד 74, זאת תקלה פיקודית של מי שפיקד על חטיבה 188. הוא היה לו זמן לדעתי, אם הוא היה רואה את הדברים, שיכול להיות שתפרוץ מלחמה. ההיערכות הזאת של חטיבה 188 הייתה היערכות מצוינת ליום קרב. כי ביום קרב צריך את הדייקנות המאוד גדולה לדעת להכניס פגז בבונקר שמוסתר מתחת לעץ. במלחמה זה לא כל כך חשוב, במלחמה לציוותי הקרב האורגניים יש חשיבות מאוד, מאוד גדולה. הדבר השני שחטיבה 188 כשלה בו לדעתי, זה חוסר הניתוח הקרקעי לאחור. זה לא... הכרתם כל רגע? הכרנו, אבל נערכנו ליום קרב. זה נכון בעיקר, אני לא רוצה לנהל את הדיון הזה, אבל זה נכון בעיקר בגזרה הדרומית. בגזרה הדרומית, בגזרה שלנו, הישיבה על קו הגבול, היא הייתה ישיבה נכונה, כי זה השטח השולט. אבל... אתם יכולת, כאילו, באמת, הייתם יכולים, היה לכם מאחורי מה להתחבא, זה לא ש... כן, כן, כן. בגזרה הדרומית, הקו העמדות הנכון הוא לא הקו של מוצבים 114, 115, 116, 117, אלא הוא הקו של ציר המפלים. הוא הקו של ג'וחדר רמת מגשימים, שם יש שלוחה. אם היו נערכים שם, הם לא היו נתקעים עם הסיפור של 114 ו-115, ולא חשוב. בקיצור, אני מגיע... עוד דקה אחת, אז אני אומר, אז הלקח הזה של הערבוב בגדודים, בין הפלוגות, אחת לשנייה, למעשה בגזרה שלכם, זה אמנם הייתה טעות, אבל בסופו של דבר הייתם ממוקמים נכון כן, היינו ממוקמים נכון. בלמתם, בזכות ההתמקמות הזאת, הצלחתם לבלום עד שחטיבה 7 תגיע כולל הצלחנו לבלום עם חטיבה 7, או כחלק מחטיבה 7. הסיפור של עמק הבכה, הסיפור האמיתי של עמק הבכה הוא קהלני עם כל הגבורה שלו ועם גדוד 77, זה בסדר גמור, אבל הסיפור האמיתי של עמק הבכה זה שמוליק יכין ברכס הבוסטר, שפוגע מדרום לצפון בעמק הבכה, ואבנר לנדאו ואני בחצי יום הראשון שיורים על עמק הבכה מצפון לדרום. כשלוקחים... נכון, כשלוקחים את מי ששבר את ההתקפה על עמק הבכה, לפלוגה ב' יש חלק מאוד גדול בעניין הזה. לפלוגה ב' ולפלוגה, למחלקה של שמוליק יכין וליאיר נפשי שעמד על רכס הבוסטר. זה כשכל התהילה הלכה לחטיבה 7 ולקהלני ולגדוד 77 וליאנוש, בצדק יאיר נפשי כועס ואבנר לנדאו כועס, כי עמק הבכה זה סיפור יותר גדול מגדוד 77, והכוחות שבקושי הצליחו ועם פגיעות מאוד גדולות, ומערבי לילה עם בזוקות בלילה, גם חירביטים שם. כן, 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 כן. אז נכון שההיכרות עם השטח, ההיכרות האינטימית מאוד, אני מזכיר לך שאני הייתי ממם ב-107, והייתי והייתי ממם ב-105, וההיכרות... אין סלע, אסף סלע מכיר את הסלע. אין סלע ברמת הגולן שאני לא הכרתי אותו, ולכן
ההיכרות האינטימית וגם המלחמה העיקשת שהיא כמעט לא מלחמת תנועה, אלא בעיקרה מלחמת עמדות, היא כיסתה על הפער של הציוות הלא נכון. כשכוחות נעים ועושים תנועה, אז לציוותים ולציוותי הקרב יש משמעות הרבה יותר גדולה, מאשר הקרב הוא קרב מאוד סטטי. ולכן זה לא בא לידי ביטוי, הבלגן הזה. שעמדתם שם בעמדות והטנקים נסעו והייתם הכוח ההולם, כאילו, שיריתם. אז לא הבנתם את זה, אני מבין, ממש, לא, אני מנסה לדלות את ה... איך ראית את תמונת הקרב? כסרח מפי, כאחד ש... אני ראיתי, הבנתי לגמרי שיש מאמץ בעמק הבכה, והבנתי לגמרי שאני יורה על הסורים, והם לא יורים עליי בחזרה בכינון ישיר. הבנתי שהם יורים בכינון ישיר על קהלני, ואני יורה להם מהאגף. הבנתי את זה לגמרי. זה לא היה סוג של מערב שנתנו להם להיכנס, וכמו שלמדנו איך עושים מערב. הם שותפים באמת לדבר הזה, בסדר, באמת, 77, אבל איך זה באמת ברח הסיפור הזה, שהיה כוח שבלם, והיה גם כוחות מהצדדים שבאמת... הסיפור הזה, תראה, הסיפור הזה, חטיבה 188. אגב, אני רוצה להגיד לך, לא בגלל זה, בגלל האנשים שמגיע להם את התהילה הזאת, נגיע גם להם, אז זה לכבודם של שכבת המממים שהוציאה את הספר המאוד יפה של ברקאי על בלימה. החטיבה 188, צריך להבין, היא חטיבה שהתפרקה. היא חטיבה שהתפרקה. המח"ט, הסמח"ט, קצין האג"ם, מג"ד אחד, עודד ארז, נפצע ולא המשיך את המלחמה. כל שכבת המ"פים, אין מ"פ אחד בחטיבה 188 שנשאר על הרגליים עד סוף המלחמה. או נהרג או נפגע. יש רק סמ"ך מ"פ אחד מכל 6 הסמ"ך מ"פים שנשאר על הרגליים עד סוף המלחמה. אז זה קיימוביץ', שסמ"ך מ"פ ח'. אין, אז אתה לוקח מח"ט, סמח"ט, קצין אג"ם, מג"ד, כל המ"פים, כל הסמ"ך מ"פים, כבר לא סופר מ"מים וזה, החטיבה התפרקה. התפרקה. היה קטע שיוסי בן חנן הגיע ואמר, אני מקים את החטיבה, ואז הוא נפצע. ואחר כך הגיע דני ורדי, ואז הוא נפצע. והסיפור אומר, אני לא יודע כמה נכון היה, שהמטכ"ל החליט שחטיבה 188 יורדת מהסד"כ, ומקימים אותה כחטיבת מג"ח בדרום, ואנשי החטיבה, שמוליק בן משה, הקשלח, וקצין הקשר, חנן שוורץ, וזה הסיפור של יוסי בן חנן שאמר, לך מקימים את החטיבה. החטיבה הזאת הקימה את עצמה בכוחות עצמה. היא קיבלה את עמוס כץ, אבל היא הייתה חטיבה מרוסקת. היא הייתה חטיבה מרוסקת. ומכיוון שחטיבה 7 עם ינוש, אני מנערי ינוש, אני באמת גם אוהב אותו וגם מעריך אותו, אבל חטיבה 7 יצאה מנצחת, ואנחנו נעלמנו מההיסטוריה. אני דרך אגב חשבתי שאין מקום להוציא את הספר על בלימה, בדיעבד טעיתי. למה? כי חשבתי שאי אפשר יהיה אחרי 30 או 40 שנה להיכנס ולפתוח פתח בלי להקים מלחמת עולם שלישית. ברקאי עשה עבודה מצוינת, והוא השאיר את הכבוד לחטיבה 7, אבל הוא החזיר את הכבוד גם לחטיבה 188. אני חושב שזה כבוד, אני חושב, כאילו זה לא זה עניין של... אבל החטיבה הייתה מרוסקת. החטיבה זאת לכן היא החטיבה המובילה בליטני.
לכן היא חטיבה מובילה בשלום הגליל. לכן חטיבה 188 היא לא נחה על זרי הדפנה. אנחנו הגענו והקמנו את החטיבה, אז אני הקמתי את פלוגה ב', חזרתי לבית חולים, הורדתי את הגבס, וכשחזרתי זמרי כבר היה מ"פ ב', ועמוס כץ קרא לי ואמר לי, תקים את פלוגה ל', אנחנו מקימים את גדוד 71. אני המ"פ הראשון שהקים את פלוגה ל', והם מצוותים שלא השתתפו. לא, אני עשיתי, הם עשו צמ"פ מקוצר, וקיבלתי אותם, נכנסנו איתם למובלעת. נדבר על זה, אז פלוגה למד, עזבת את... חזרת מבית חולים, תפסו לך את הכיסא. חזרתי מבית חולים, הכיסא שלי היה תפוס, וביקש ממני עמוס כץ. אני גם לא כל כך הסתדרתי עם מוישה ורבין, אבל זה עניין אחר. ועמוס כץ ביקש ממני שאני אהיה מ"פ ל' בגדוד 71. מי היה המג"ד היה רן גוטפריד. ונבו משהו היה סמג"ד, גם מילואימניק. זה היה גדוד שהיה בנוי על הרבה מילואימניקים, ולאט לאט המילואימניקים השתחררו וחזרנו. אז אתה יודע, אחיך היה מ"פ חף שם, ולאור היה מ"פ מ"ם. מצה היה גם כן שם. מצה החליף אותי. מצה החליף אותי. ואני עשיתי עם פלוגה ל' את מרבית ההתשה בתל שמס. שהיה את הפעילות או ש... כן. תמרנתם או ש... לא תמרנו. גם היו לנו ימי קרב וירינו, וגם חטפנו ארטילריה כל הזמן. אבל עשינו אימונים. בנינו מסלולי צוות. עשינו מסלולי צוות תוך כדי זה שיורים עלינו ארטילריה. כאילו, ארטילריה באש חיה. כשהייתי מפקד קורס מ"פים, היה לי צוות היה לי חניך מהנ"מ. יום אחד הוא אומר לי, וזה מורשת קרב. אמרתי לו, הוא אומר לי, לא, לכם בשריון יש מורשת קרב, לנו אין שום מורשת קרב. אמרתי לו, למה לא? יש טיל צ'פרל, היה טיל כזה פעם, טיל צ'פרל, שירה במיג סורי והפיל אותו במובלעת. אני הייתי בסוללה ברגע שהם ירו את הטיל. זאת אומרת, הסתובבנו במובלעת, ירו עלינו, חצי שנה... מי הסמח"ט של עמוס כץ? הסמח"ט של עמוס כץ היה יאיר, נפשי. הוא כבר אז הייתה איזה... הוא הבין מה היה וזהו, שהוא עדיין ככה... הוא הבין תמיד מה היה. כן. הוא הבין תמיד מה היה. שוחחתם על זה? קודם כל שוחחנו על זה הרבה. אני גם לימים הייתי קצין האג"ם של יאיר נפשי, שהוא היה מח"ט. זה מעניין. מה אתה שהוא עבר? כי הוא היה מג"ד. הוא היה מג"ד שלך. אז אני הייתי קצין אג"ם שלו. בסוף תפקיד קצין אג"ם אני עוד הייתי חניך בקורס מג"דים בתור... בסוף תפקיד קצין אג"ם הייתי בן 24. אבל עם הרבה קילומטראז'. כן, הייתי צריך לקבל גדוד. ב-77 הייתי בן 25. הייתי אמור לקבל גדוד. או לצאת לפום, ואז התעצבנתי, לא יודע מה, לא משנה, השתחררתי. הייתי 6 שנים מג"ד במילואים. לא, ספר לי את המערכת יחסים שלך עם יאיר, שכאילו, בעצם אתם שרידים בכירים של משהו שלא היה קיים. תראה, מה יש לספר? יאיר זה יאיר. והוא גיבור מלחמת יום כיפור, אני מדבר לא על הקטע המבצעי, הטקטי, אלא כאילו על ההפנמה הזאת, ועל בכל זאת, תשמע, זה מכה, זה לא... אנחנו הבנו שגנבו לנו את התהילה. הבנו, יאיר הבין, כי הוא לא קיבל אולי את אות הגבורה כמו קהלני, אבל... אנחנו הבנו שהחטיבה הזאת נשחקה ונהרסה.
והיו הרבה שהסתובבו עם זה בבטן, היו הרבה, אני לא, אני אמרתי לך, אני סגרתי את מלחמת יום כיפור בשביעי באוקטובר, ואני נהייתי מ"פ, ואני הייתי מנערי ינוש, והייתי מ"פ, והייתי קמב"ץ חטיבה, ואחרי כמה חודשים הייתי סמג"ד גדוד 74, רס"ר מטבח שאל אותי, הסמג"ד בן כמה אתה? אמרתי לו בן 25, מה אני אגיד לו שאני בן 22? הוא אומר לי, הסמג"ד, יש לי בן בגיל שלך. אז הייתי סמג"ד של אלי גבע בגדוד 74. היינו גדוד, אין דברים כאלה בשטח, עם יכולת תמרון וזה, וגדוד מבורדק. אלוהים ישמור איזה גדוד מבורדק. כי זה לא הבנו, היינו צעירים. איך בן אדם בגיל 22, 3 יכול להיות סמג"ד? איך הוא יכול להבין את הבעיות של החיילים? איך הוא יכול... עכשיו, זה נכון, גם אבא שלי היה מח"ט בגיל 23, אבל זה לא... קודם כל, זה לא מלחמת העצמאות, וגם אז זה לא היה... זה. אז הוא אמר... אז אבא שלי תמיד אומר, היה את מחלקת הדגים. אתה יודע מה זה מחלקת הדגים? חטיבת הראל היה מחלקת דגים. זה הדגנרטים, זה הלומי הקרב. הם לא הבינו שהם הלומי קרב. אז היינו באמת... אז בעצם הייתה לו אוטומט. זאת אומרת, נעלת את הזה? אני נעלתי, הייתי מנערי ינוש, אני התקדמתי מאוד מהר, ובאיזשהו שלב יצאתי ל6 שנים, ואחרי זה חזרתי, אחרי שהתגרשתי, תפס אותי אמירם לוין, אמר לי בוא תחזור, חזרתי לשנה ונתקעתי 20 שנה. אני רוצה לחזור לסיפור של 188 שדיברנו לפני, אמרת שזה בעצם הסיפור שסיפרת עכשיו, על זה שבעצם החטיבה נעלמה וקמה כעוף החול אחרי זה. אבל עדיין, אתה מהקצינים בבכירים של החטיבה שנשארו, אמרת, כל שורת המ"פים, כל שורת הסמ"פים, אתה באמת היית כאילו אחד מהמגדלורים של החטיבה שנשאר. נו. הרגשת את האחריות הזאת? הרגשת שיש לך אחריות להקים מחדש, לקחת את זה, להמשיך את ההמשכיות? כן, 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 בהחלט, בהחלט. זה מה שהניע אותך? זה הייתה, אני מחפש את המנוע, איפה היה המנוע שלך שהניע אותך, אפילו בדיעבד, אולי אז לא ידעת, אבל... אני בהחלט איש 188 בכל רמה חבריי, לצערי, בגלל פוליטיקה צבאית לא נהייתי, לפי דעתי, לא נהייתי מח"ט 188, אבל במעלה הדרך. אבל בהחלט, אני איש 188, אבל בניגוד לאחרים, אני בן אדם בלי תסכולים. בלי תסכולים, כי א', נשארתי בחיים. פרט לזה, נלחמתי מעט. אז אין לי איזה סיפורי גבורה של מלחמה. מצד שני, נפצעתי מספיק קשה בשביל בשביל לא להרגיש שברחתי. כאילו נפצעתי באמת, כי היד, עטפתי אותה, סגרתי אותה. כמו שהיא היום, היא הייתה יכולה גם להיות זה. זאת אומרת, נפצעתי מספיק קשה בשביל לא להרגיש שברחתי. יכול להיות שאם הייתי נלחם עוד 5 ימים, אז או שהייתי בורח, או שהייתי, לא יודע, או נהרג, או נהיה, אני לא יודע מה, זה לא מעניין, אבל אני, לכן, את מלחמת יום כיפור סגרתי. אין לי תסכולים, לא
לא של גבורה, כי אני בוודאי באופן אישי לא הייתי איזה גיבור גדול, ולא עשיתי איזה מלחמות שמישהו לא מכיר בהם ולא מעריך אותם. אני לא יאיר נפשי או אבנר לנדאו, או שמוליק יכין, או אני לא יודע, אנשים שהם גיבורים אמיתיים, הם לחמו כל המערכה, או אבשלום לוי, או רני פרידריך, שנלחמו דרך... אתה יכול להתחבר להרגשות שלהם? בוודאי, בוודאי. בוודאי, לכן 7 זה הפלישתים, אנחנו לא השתנה כלום. הם אומרים עלינו שאנחנו הפלישתים, אבל המאבק האידיוטי בין חטיבה 7 לחטיבה 188, שבסופו של דבר היו שתיהם חטיבות באוגדה 36, ישבו ברמת הגולן, אני הייתי חלק מהמלחמות האלה, בין 7 ל-188. בוודאי, ו-188, לדעתי זה החוזקה שלה. זה שהיא לא נחה על זרי הדפנה. לכן תסתכל מה עשתה 188 בשלום הגליל עם מאיר דגן, ומה עשו אחרים. ומה עשה אמירם לוין עם גדוד 74, ואייל בן ראובן עם גדוד 71. אנחנו עכשיו 40 שנה לזה. בחזית העשייה והעשייה. כן, כן. אז... מזה שהיא הייתה חטיבה שהייתה חייבת להוכיח את עצמה, שהיא לא ירדה מהסדק. וזה DNA של חטיבה שנמצא מאוד עמוק ועובר, לא יודע אם היום כבר, היום אני יותר... אולי יראו את הסרט שלך ויבינו... אני היום יותר בענייני דור פלמח, אז מאשר בענייני מלחמת יום כיפור, כי ביום כיפור יש מספיק אלה שעוסקים וזה. עכשיו, כאילו, אנחנו ממש לקראת הסוף. אז בעצם, כאילו, יש דברים שבהמשך השירות הצבאי שלך, גם ברמה האישית וגם ברמה טקטית, אסטרטגית, שאתה תמיד לוקח את זה איתך ואתה אומר, תשמע, למדתי את זה משם, לא לפצל חוליה, בסדר? כאילו, גם לקחים טקטיים, אבל גם דברים אמרת ואמרת את זה, הזכרת את זה, שכולם יורידו מדפים, אני אשאר בחוץ, אני רוצה לשלוט אז אני שואל, זה דברים שהנחלת אותם, העברת במשפחה שלך, כי זה לכל החיים. כמו שאמרת, מה שיוסי בן חנן אמר לך, 2 דברים נתן לך טיפים לכל החיים, אתה עצמך, מה אתה לקחת והמשכת אותם, המשכת הלאה? של עצמך, לא של... אז... א', מבחינה אישית, אני סיפרתי לך על ה-so called תרגילי מנהיגות שצריך לעשות. פרט לזה, אני... השתמשת בזה? השתמשתי בזה, ידעתי שגם כשהייתי מג"ד 53, שזה השלד, ידעתי שהאנשים זה הדבר הכי חשוב, הגיבוש של האנשים, הקרבה אל האנשים. אני חושב שהאנשים מצד אחד ידעו להעריך לאורך השנים את הידע המקצועי שלי ואת הנחישות, כולל בגדוד המילואים התחילה מלחמת לבנון הראשונה, ולא רצו לגייס. אני גייסתי את הגדוד שלי, את המפקדים, תוך שעה, ואחר כך בסוף היינו רק ברמת הגולן, לא משנה. אז זה דבר אחד, והדבר החשוב שאני למדתי לאורך שנותיי ברמת הגולן, וזה לא ידענו לפני מלחמת יום כיפור. זה להבין את רמת הגולן לכל הרוחב שלה, לא לכל האורך שלה, לא מהחרמון ועד הירמוך, אלא להבין אותה מקו החזית ועד הירדן, ולהבין איך אפשר
וצריך להיערך, להילחם ברמת הגולן, לא רק על קו הגבול. ותרגלנו את זה הרבה מאוד פעמים, גם שהייתי מ"פ, גם שהייתי קצין אג"ם וסמג"ד. אז זה דברים, ולחיים, ולחיים... אני רוצה שתיתן לי את שאני צעיר מכם, כאילו, איזה... לחיים לקחתי שמה שהיה היה, וצריך להסתכל קדימה. אי אפשר, אני לא חי לא על הזיכרונות ולא על מה היה, אני מנסה להסתכל קדימה. באמת, אני אומר על זה בפעם ה-15, סגרתי את מלחמת יום כיפור והלכתי קדימה, ואני לא נמצא במצב שאני תוכן את עצמי מבפנים, הלוא מה קורה לאנשים ש... אבל בכל זאת המשכת בצבא וחזרת? כן, כן, המשכתי בצבא. היה לך DNA כזה, כי אבא שלך הוא רעננה. יכול להיות שכן, יכול להיות שכן, ויכול להיות שלא, וגם יכול להיות שלא ידעתי לעשות דברים אחרים, אז זה מה שידעתי לעשות. מקצוע, אתה יודע, המקצוע הראשון שלנו זה להיות לוחם. זה הדבר הראשון שאנחנו לומדים, בגיל 18. כן, כן. ואני דרך אגב חושב שהיו לי אחלה חיים, גם בתור נער. לא, אני אומר, גם בתור נער בקיבוץ, ואחר כך הייתי בקבע. גם נתנו לי ג'יפ. ואני זוכר שהייתי מ"פ. הייתי עולה, ישבנו, אני זוכר את זה כמו היום, ישבנו בבוקתה, הייתי עולה עם הג'יפ מעל הפלוגה, מסתכל, עכשיו הייתי בן 21. מדליק סיגריה ונהנה. ואומר, וואלה, כמה עוצמה יש. וואלה, זה כולם שלי, 11 טנקים ונגמש וזה, זה כולם שלי. אז יש בזה תחושת עוצמה מאוד גדולה. הייתי מג"ד, הייתה לי תחושת אחריות גדולה, אז גם קיבלתי ג'יפ, גם קיבלתי זה, גם קיבלתי משכורת על זה, והפקידה של המג"ד התחתנתי איתה פעם אחת, לא חשוב, התגרשתי איתה, אז אולי זה לא הפתרון הזה. כמה ילדים, כמה נכדים, לקראת הסוף ניתן להם גם כן קרדיט. אז יש לי מאשתי הראשונה שתי בנות, מיכל בת 46 ואורית בת 41. יש לי 5 נכדים. משתיהם ביחד? משתי הראשונה, משתיהם ביחד. משתי הבנות? כן. 1, 2, 3. כן. 3 ילדים למיכל, נדב, יואב, נוגה. מה זה? לא, לפני צבא. נדב הוא הגדול הוא בן 17, קצת. מהילדה השנייה יש לי שני בנים, רע ודורי, הם שתיהם גרות ביסוד המעלה. מאשתי השנייה, שהייתה קב"נית בצבא, ולא הצליחה להוציא את לפתוח את הדלת. יש לי 2 בנים, עומרי, בן 30, נשוי, אחרי צבא. גיא, היחידי מכל הילדים שהיה קצין בצנחנים. היום הוא שליח של הסוכנות בניו יורק, בצוק איתן, שהם חטפו בצוק איתן, הוא היה בבית ספר למ"כים, הוא אמר לי, אבא, עכשיו אני מבין למה הלכת לטנקים, וכמה חבל שלא הלכת לטנקים. ואורלי, אשתי השלישית, אנחנו הרבה שנים, אין לנו ילדים משותפים, אבל... מספיק חבילה, כל אחד עם החבילה שלו. יש לנו את מאיה שעכשיו ילדה לפני חודש, ודור ועומר, ועכשיו
עכשיו אנחנו בונים בקיבוץ כברי, אולי נסגור את המעגל ונחזור לקיבוץ כברי. כי כשהיינו ילדים אמרו לנו שקיבוץ זה מקום נפלא לילדים וזקנים. נכון. רציתי במילה אחת על הפרויקט שלך של הפלמ"ח. קודם כל, למה לקחת אחריות ומה התפקיד שלך ועל האחריות שלקחת. ובקצרה, אבל, כי זה לא הזה, אבל זה מעניין, על מה החזון הזה, איך אנחנו כן נמשיך ונשמור את המורשת של משהו שהתפרק. אני רואה את הקורלציה בין חטיבה 188 והפלמ"ח, אולי יש פה בזה. אז... הגעת לזה בכלל, קודם כל, אבא שלי הוא אושייה מרכזית של מלחמת העצמאות במרחב ירושלים. אני, אחרי שהשתחררתי מצה"ל ב-2002, הייתי מבקר המוסדות הלאומיים. סוכנות יהודית, קרן קיימת, קרן היסוד, ישות נבחרת בקונגרס הציוני העולמי, ישות כמו מבקר המדינה, רק על המוסדות של העם היהודי. הייתי שם קרוב ל-15 שנים, ופרשתי משם מרצוני החופשי בגיל 64, כאילו יכולתי תיאורטית להמשיך שם עוד. ואז מצאתי את עצמי במקרה בצוות הובלת המאבק על חאן שער הגיא. אוקיי. פשוט גם הייתי פנוי, במקרה הייתי פנוי, כמובן הייתי מחובר. הסיפור הוא סיפור שבו בחאן שער הגיא קק"ל לקחה על עצמה להקים שם את מרכז ההנצחה לרבין. ובאיזשהו שלב הפרויקט הזה דעך, והעמותה של גנדי מצאה את המקום הזה זנוח, וקיבלה אותו מהמדינה, קיבלה אותו בדין. והיו כל מיני אנשים, רבקה צביאלי מהמושבה כנרת, שניסו לנהל מאבק לשנות את ההחלטה. היא כתבה לשרים וחברי כנסת במשך 3 או 4 שנים, שגנדי לא לחם שם. והמקום הזה מיועד להנצחה של מבקיעי הדרך לירושלים. ואז אני כבר הייתי משוחרר, או פנוי, ואז מוצאי שבת אחד לפני 4 שנים או משהו כזה, מתקשר אליי צביקה זמיר, ואומר לי, תשמע, אני אמור להתראיין אצל כרמלה מנשה, כי היא חברה של צחקי שריג ודליה גוטמן, והם סיפרו לה את הסיפור, והיא אמרה, אני עושה על זה אייטם. הוא תופס אותי בחג שני של ראש השנה בשוני, ובהופעה של שלומי שבן, ואתה יכול לעצור. לא, אנחנו עושים את זה פשוט לילדים. של שלומי שבן זה לא ייכנס כי זה לא שייך ליום כיפור, אבל אני מתעניין, אז אני רואה כאילו, זה מעניין אותי כי אני חושב שזה הכל קשור, אבל לא חשוב. אבל אל תרד איתי לפרטים של שלומי שבן ששר את ה... ואז הוא מתקשר אליי ואומר לי, מה אני צריך להגיד לה? אמרתי לו, תשמע צביקה, עכשיו ערב, אתה תלך לישון, בבוקר יהיה לך מייל מסודר, מה אני חושב שאתה צריך להגיד לה? כן, אני יודע, אתה אלוף, בין כה וכה אתה תגיד מה שאתה רוצה, הוא מתראיין, הוא דווקא מתראיין טוב, לדעתי הוא גם מעביר לה את המייל שאני העברתי, ובסופו של דבר היא אומרת, כרמלה מנשה ברעיון, והם כתבו מכתב לראש הממשלה, הפלמחניקים.
אני מסתכל אחורה, מי כתב? אף אחד לא כתב. אני כתבתי. אז אני מדבר עם צחקי שריג, הבן של נחום שריג מבית השיטה, חבר שלי, בן מחזור שלי, ואנחנו אומרים, אם היא אמרה שהם כתבו, אז סימן שהם כתבו. אז אנחנו כותבים מכתב, ומפה יוצא המאבק. המאבק התנהל בכמה ערוצים, ובסופו של דבר היה מאבק מאוד יפה, כי הוא לא הלך נגד גנדי, הוא הלך בעד מפקיעי הדרך לירושלים. צריך לזכור שבין לטרון לירושלים, גוש עציון ומעלה החמישה נהרגו 1967 חללים במלחמת העצמאות. זה שליש מהחללים של מלחמת העצמאות. צריך לזכור שהיו ימים של 300 מסעיות בשיירות. מי זה המסעיות האלה? יש בריטים, אין מדינה. מי הביא את המסעיות האלה? מי קרא להם? מי אמר להם לבוא? רגע, מי המיס אותם? בתל אביב. מי פרק אותם בירושלים? מסתבר, אבא שלי תמיד היה אומר, אני לא הבנתי, הוא היה אומר, החיבורה של ירושלים על 100,000 תושביה אל השפלה, זאת הסאגה המרכזית של מלחמת העצמאות. לא הגליל ולא הנגב, זאת הסאגה המרכזית. תראה, שליש מהחללים שמה. אין כמעט, מתוך 12 חטיבות שלחמו במלחמת העצמאות, 8 לחמו כך או אחרת בירושלים. נכון, כולם זוכרים את חטיבת פלמח הראל, וכולם זוכרים את ציוני בעיר, אבל בגבעתי היו שם, 8 מתוך ה-12 חטיבות היו שם. זאת אומרת, שזה באמת הדבר המרכזי של מלחמת העצמאות, ואנחנו החלטנו שאנחנו נאבקים על העניין הזה. אז אוקיי, אני רוצה להתקדם. מתוך זה בעצם התוודעת לשייקה, התוודעת לזנית. אני כבר לפני זה, ברגע בגלל שהיית הבן של רעננה. בגלל שהייתי הבן של רעננה כבר, ברגע שסיימתי בסוכנות היהודית, שם זה תפקיד יותר פוליטי כזה, הם ביקשו ממני ואני הצטרפתי להיות חבר בעמותה. ומכיוון שאני... בעמותת הפלמח. בעמותת דור פלמח, שהקימה את בית הפלמח. שהמטרות של העמותה הזאת מהן? הנחלת מורשת הפלמח. אוקיי. הנחלת מורשת הפלמח. אנחנו עוסקים בזה... אוקיי, אנחנו עוסקים בזה. רגע, הצטרפת ונהיית מנכ"ל שלה? הצטרפתי, לא נהייתי שום מנכ"ל. שייקה הוא יושב ראש, אנחנו חברי הנהלה. בגלל איזשהו עניין פרוצדורלי, אני הוגדרתי כממלא מקום יושב ראש ההנהלה, אבל בעצם אנחנו, יואב רגב, אני ועוד איזה 2-3, יחיים חורב ואורנה ענבר, אנחנו הצוות הצעיר, ואנחנו יחד עם מנהלת בית הפלמח, תראה, עמותת דור פלמח הקימה את בית הפלמח ואת מוזיאון הפלמח, והעבירה אותו לתפעול של משרד הביטחון. אז בעצם משרד הביטחון מתפעל את המקום הזה, דרך יחידת המוזיאונים וזה. אתם בעצם חיים על התכנים. אנחנו הרוח מלמעלה. ומה אתם רוצים? מה היית רוצה? מה החזון שלך לגבי העברה של המסר הזה, של הפלמ"ח, של כל ההקמה של המדינה, שזה היה באמת נס. תראה. אתה כאחד המובילים שהדור של הנפילים הולך תראה. למרות שראיתי את שייקה הוא צלול כמו יין, אבל... אורית שחם, שהיא האוצרת של בית הפלמח, שהוקם לפני 22 שנים, סיפרה לי פעם שכשפתחו את המיצג של מסע פלמח, היא הצטרפה יום אחד והייתה שם קבוצה של נהגים מבית נבלה. והם עשו ברדק והם זרקו תפוחים מאחד לשני, אבל בסוף שהם יצאו, היא שומעת אחד אומר לשני, אומר לה, וואלה, היה קשה להקים מדינה. היא אומרת לי, זאת הנקודה. הבנתי שהצלחנו. אם וואלה היה קשה להקים מדינה, אולי לא כדאי לקלקל אותה כל כך מהר.
אז אין ספק שהפלמ"ח הוא אבן יסוד מאוד חשובה בכל הדגלים של הקמת המדינה. וזה לא רק בצבא, זה התיישבות. כל או חלק הפלמ"ח הקים קיבוצים. זה התנדבות. לשרת בפלמ"ח שירת, כל מי ששירת, אני אגיד לך משהו אחר. אנשים ששירתו בפלמ"ח זה ילידי 2030, או 1920, בין 1920 ל-1930. בשנים האלה, בעשור הזה, נולדו בארץ ישראל 100,000 ילדים. מתוכם 7,000 עברו בפלמ"ח. תראה כמה מעט. כי לפלמ"ח, קודם כל זה לא היה אטרקטיבי. ב-42 היה אטרקטיבי להתגייס לצבא הבריטי, להילחם בנאצים. לקבל משכורת. וגם לקבל משכורת, וגם לקבל מדים, וגם לקבל נעליים, וחלקם גם קיבלו משקים אחר כך. מי שלא רצה להתגייס לשום מקום, הלך ללימודים, נכון? או הלך לעבוד, להתפרנס. הפלמ"חניקים התנדבו, הם שירתו שנתיים בלי לקבל כלום. הם עבדו שבועיים בחודש בשביל לפרנס את עצמם, והתאמנו שבועיים. בלי 8-9 גדודים של כ"ט בנובמבר של הפלמ"ח, שהתגבשו ל3 חטיבות באפריל, משהו כזה, 48, כמה דברים קטנים לא היו קורים. הצפון, עם חטיבת יפתח, ומבצע יפתח, ירושלים כמובן עם חטיבת הראל, והנגב, עם חטיבת הנגב. אז, ואל זה עכשיו תצרף את הערכים, אז אמרתי התיישבות, אמרתי עלייה, התנדבות, התיישבות, עלייה, וכל הערכים של הלחימה. עכשיו תזכור שהקורס הגבוה היה קורס מ"מים בג'וארה. האנשים בוגרי קורס המ"מים בג'וארה, שזה הקורס היחידי, הם ניהלו דיוויזיות בסוף מלחמת העצמאות. איזה הכשרה הייתה צבאית הייתה להם? עכשיו, מצד אחד הם היו אנשים, חלקם הבכירים היו אנשים מאוד משכילים, קראו הרבה, כתבו הרבה. בעצמם, כתב נתן אלתרמן, בעצמם הם כתבו להם שיר, ואפילו ספרים כבר נתנו. זאת אומרת, הקבוצה הזאת, יצחק שדה זקן, הוא היה בן 50, זקן. אבל הקבוצה הזאת, וזה לא רק הקבוצה הזאת, זה הקבוצה הזאת והיישוב המאורגן. ללא היישוב המאורגן, אתה מתכוון, זה תנועת הקיבוצים, המושבים? זה הקיבוצים, הקואופרטיביים, ההסתדרות. אומר פרופסור אלון קדיש, אל תתבלבל, כל השיירות לירושלים, זה בבוקר נוסע בערב הוא שב. זה, עכשיו, זה התארגנות של יישוב. האנשים היו אידיאליסטים, הפורשים, האצ"ל והלח"י, הם היו אידיאליסטים לא פחות, אבל הם היו פורשים. מעבר לזה שהם היו במספרים מאוד קטנים, הם היום מספרים צ'יזבטים וזה, אבל הם היו במספרים מאוד קטנים. באצ"ל היו פחות מ1,000 איש, חלקם הם קוראים לזה מדביקי מודעות. אז נכון, ילד בן 12 דרך אגב, זה יש הרבה לוחמי אצ"ל שעדיין בחיים. בלח"י היו מאות בודדות של לוחמים. אז הפלמ"ח בעצם פורק, ובצדק הוא פורק. אבא שלי חושב שלא בצדק, אבל בצדק הוא פורק. עד יום האחרון. אבל הפלמ"ח פורק, אבל הרוח שלו לא פורקה. ומה, אני חוזר למעגל, מה שאנחנו מנסים לתת בבית הפלמ"ח ובחאן שער הגיא, זה את הרוח. ולהפוך את בית הפלמ"ח לסוג
של מרכז חינוכי, יותר מאשר אתה בא למוזיאון, אלא המקום שבו אתה... עשינו השנה זה 80 שנה להקמת הפלמ"ח, עשינו עשרות אירועים בכל הארץ, מדן ועד אילת. אז קודם כל אני רוצה להגיד לך שדיברת על הפלמ"ח, כולך הייתה באמת טוב, זה נושא שאני מכיר אותו. לא, אתה לא מכיר את יום כיפור. לא מכיר, אני אומר לך. רואים שזה בעצמותיך. זהו, אנחנו עכשיו סיימנו את הרעיון, אז אני סוגר את המצלמה. בדרך כלל, לפעמים כשאני סוגר את המצלמה, הדברים הכי טובים יוצאים שהמצלמה סגורה. אתה מבין? אבל אני סגר.